ותשמעים סליחה לעיכובים, האחרונה יש הרבה אביזרים. טוב, נמצאים כעת פרשת בעלו יסחפו, פרשה גדולה מאוד, כולם מכירים, תמורתם יודעים, התחלתיים, אולי נתחיל איתם ונמשיך לזה הלאה בסייעת ותשמעיה. ונוכל את הנרות רשי אומר, מאסקין אהרון אומר רשי, מלמד שלא שינה, אז כולם מכירים, תבואו, דיברנו על זה בעבר, שפת אמת, ראיתי את זה במנחם ברסלב, ראיתי את זה במלך הסיקורית, ועוד הרבה מקומות, שמאסקין אהרון, מה אפשר שלא שינה, אתם יודעים, בדרך כלל, בן אדם שעושה בני עצמיים בבר מצווה, ובהתחלה בהתלהבות הרצינית ביותר, הוא אדם שמתחתן, מקבל רבנו תם, מרעייתו לזוגתו, כן, הוא מקבל רבנו תם, ואז הוא מניח בשמחה, בהתלהבות, הוא מגיע, ואז הוא רואה אותו, אחרי כמה שבועות, בכולל, שדקה לפני השקיעה, מניח ככה בעצבים, וזה, כאילו, סולל את התפילין כזה, ככה, זה כזה, בנים שכאילו, מה, לא מספיק יפה, יש רעש, אני בקושי מסתדר עם המוסף, וכן, תלגל רבנו תם, יש לי עכשיו כמה של העצבים האלה, מניח ככה, ואין מה לעשות, גם בר מצווה, כן, בהתחלה מניע בהתלהבות, הוא עשה, מראה לכולם הוא חושר, אתה רואה אצלו גם חביבי סימנים, כאילו חזר השם מווייטנאם, מלחמת וייטנאם, חזר שר סימנים על יד חביבי, קשר דיין כאילו אף על אחורה. ראיתי איזה ללובר, כן, הרבי מללוב, הוא היה כושר תפילים, בדרך כלל אצל החסידים, מגיעים החסידים, עם הבעל בר מצווה, עם הנער בר מצווה אצל הרבי, ואז הרבי בני תפילים, כן, שהרבי מללוב היה כושר את היד, חביבי, סוגר את זה ככה, להביא פה במשטרה, אתה יודע, אי אפשר להזיז את הידיים. אמרו לו כבוד הרב, מה קרה? תחוס על ילדי ישראל, מה קרה? הוא אומר, צריכים שהמצווה בפעם הראשונה תיכנס לעורקים, עד כדי כך. אחרי אני עושה את זה שיהיה אדום אדום, שיהיה לגמרי. ככה נער בר מצווה רגיל מתחיל, מתחיל את חייו. ומניח תפילין, יודעים, בקדושה ותורה, בשמחה, וואה, ששון גדול. והכל בסדר, עובר כמה חודשים, ואז אמא אומרת לו, דוד קום. אמא עוד מעט, דוד קום, אמא יש מניין. ביטחוביץ', דוד קום, אמא יש מניין ביטחוביץ', דוד קום, אמא יש מניין, וככה זה כמו 12 בצהריים, דוד קום, בסוף הוא הולך לעשות את הפלאג ביחד עם שחית, ביחד עם מלכה, וגם מרבית לסגר את זה בכרטיס אחד, כולל ספירת עומר ותקיעת שופר, ככה זה עובד פחות או יותר, זה למרות שכנע, תשמע, אבל בהתחלה להתפעל, חבל על הזמן להתלהב, וקיבל עצמו קבלה שהגיע ב-6 בבוקר, והגיע בנצח הבא, וקיצור בסוף זה לא הולך, עוד פעם אנחנו בני אדם, מה לעשות? בני אדם זה החומר, זה יש חוקים, תראה, אדם בא לכולל, תראה, מתחתן בא לכולל, הוא רק בוחר, אומר, אני השנה אולי טיפה תיקחו את זה לשם טיפה אליהם ואחר די איתו אדם בא לכולל אדם בא לכולל אדם בא לכולל מגיע אדם לכולל בהתחלה זה יודעים, בהתחלה אבא אבריך לכולל אה, זהו שטייגר הוא אומר, בוא נראה, מה אני שני הרב אני יושיב הרב עובדיה זה לך, אני חושב שזה הרבה עיון וזה והרבה גמורה וכולי והרב עובדיה, אתה יודע, אצל הרב עובדיה זה הרבה לכתור והרבה זה וכולי ושתי מצוינים מה לבחור? הוא בטוח שהוא הרב אליה שיבה הרב עובדיה כן, אשתו נשמע לו הרי בסידור מאור, אתה יודע, עם פרחים נשמע לו לבעלי היקר, כתב לך זיכרון פיל פיל פילון, כן עד שהוא ראה שפיל פילון היה אפיפון, כן? קיצר, לא משנה היא רצתה שבחורות שגיעה בחור שיבה טוב והיא התפדה והייתה בטוחה שהיא הרבנית מרגלית והרב עובדיה, כן, בסוף יצא שזה לא רב מרגלית ולא הרב עובדיה, כן, זה משהו אחר כן, היא עשתה ורד ויצא עבדאללה אבל ברעיון הכללי אלה מנסים, כולם רוצים, מי לא רוצה כן, זה בחור טוב, כולם, כן, אני שאומרים לילד קטן שתזכר כמו הרב עובדיה, אני מחייך אתה יודעים איך הרב עובדיה זה בגיל 9 לכתוב מחברות ולהגיד אני אחבר רבי עומר ואני אחבר רבי דב ואני אעשה סבר על הוריות וסבר על השוט עם בעלך זה בגיל 9 בן אדם על תוכנית עבודה מה יעשה את גיל 20 זה בלי פלאים עבודה, זה כמו הקמצנים שיודעים מה יוכלו עכשיו סעודה שלישית תו שינה ילכת או תו שינה ילכת בפרסת דואר יודעים את זה קיצור רבותיי בדרך כלל אדם מגיע בהתחלה סיד לעמוד אחר כך יורד, אין מה לעשות יורד, אנחנו חומר קרוץ וחומר כולנו קרוץ וחומר אדם לא יכול לדעת מה יהיה עליו למחר לכן החומר הזה מתרגל, נשחק זה לגבי בר מצווה, זה לגבי תפילין, לגבי לימוד תורה, תראה בחור נכנס לישיבה קטנה, בא לכם כאן סירים, עטים, חביבי, בא לכם תיק של סטימצקי, כן, מלא עטים, מלא זה, מרקרים, מרקרים, כן, שלטים של משמרת הזהב, כמנה, פתח, לסגור, כן, כן, שוב, מגיע לישיבה בהתלהבות שמח, אחרי שבועיים, שואלים אותו שוב למלכת, שואלים אותו אחרי שבועיים, נגיד לי מה קורה, ונגיד לי, מה, מי זה, מי זה היציר הזה שנקרא משגיח, נגיד לי, מי זה היציר כפיו של הקודש ברוך הוא, כן, אתה בטוח שזה נוצר מהקודש ברוך הוא, כן, נוצר, כן, מה קרה, שבי על הראש, תעשה, תלך, מה אין לך אין רגע, אתה באת בעצמך, באתי, אחר כך עפו לי המוחין, כן, עפו לי המוחין, זה נשמע לזה, כן, עפו לי המוחין, אחי, כן, היום בא לי בחור, אמר כבוד הרב, למדו לי המוחין, הוא בא לי הבחור בשבעה, אמרת, איך אני מחזיר חודר, אמר לי כבוד הרב, כבוד הרב, למדו לי המוחין, לא יודע, אני מקווה שביבי עומר זה יחזור לי, ככה הוא אמר, טוב, קיצור, בינתיים עשה תאונת דרכים, קיצור, מקווה שבינתיים חזר לו המוחין, כן, בלגן שלם היום, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה, בן אדם מתרגל, בן אדם משחק בן אדם, רבותיי, אבל אדם שיש לו אש בקדושי, אדם שיש לו אש, אש, רב שלוקי וזבילר, הוא היה אומר שהצדיק מניח תפילין
שהוא שם את היד ושם ככה את הענפי הקשירה, יש לו את ההרגשה של התאווה הכי גדולה, כמו למרוב התאווה לתפילין, כמו בן אדם שהוא בא לאוויר, אם יש לו תאווה בר מינה לאוויר, ככה הצדיק יש לו בתפילין, איזה כוח של תאווה ותאווה, לאדם שבא להניח תפילין, איזה כוח. ויש אנשים עדיין, מה עושים אנשים גילו? טיפה עולה שלו. להמיך טיפה, להמיך טיפה, כן, זה היה יותר טוב. איפה אתה אובי יקר, אתה אובי מישהו שיודע להמיך? הנה, אני מאלף מציין. הוא תבוצל ויש. אחד אחד אי אי אחד, יופי מצוין. אחד אחד אי, מצוין, מולה מולה וזו זו, רק לא להוריד יותר, מצוין. טוב, בעזר השם, הנה מצוין, משה עכשיו תענוג, כתבר שבולה, אפילו השכנים מתענגים על זה. ככה, על הצליל, על הצליל, על ה... טוב, בקיצור, נמשיך הלאה. מה שלא יהיה רבי ישראל, בדרך כלל בן אדם מתלהב, אבל הצדיק, בן אדם מתלהב ונשרק. אבל הצדיק אין אצלו בכלל שריקה, שום דבר, מתלהבות, מתלהבות. אני הייתי בישיבה אצל מורי ורבי רב חיים רב ברותאי. אני ראיתי כל יום בן אדם אחר, כל יום בן אדם אחר. רב יום עבוד של כותב בספר שלו, יש לו ספר שנקרא בצור ירום. זה אומר שמה, איך זה יכול להיות? שיש הרבה תלמידים שקרובים לרב שלהם ולא מתרגלים עליו. אתה יודע, יש הרבה רבנים שנמצאים 24 שנים בציבור, תראה לנו הראש, כן, הוא בראש, הוא היה לומד כמובן בחדר סגור, אבל הרבה קבלת קהל, הרבה כל שבת אל החסידים, ולא מתר, ושיחה היה לו בליל שבת, ושיחה בשבת בבוקר, ושיחה בסעודה שלישית, ושיחה במוצאי שבת, שומעים אותו, ושומעים אותו, ולא מתרגלים. זאת אומרת, מתאהבים בו יותר, אוהבים יותר, חיים יותר, אתה אומר, ריבונו של עולם, איך זה לא מתרגלים? כמה אתה יכול לשמוע בן אדם אחד? וכאן שואל הרב יורם, הוא אומר, אתה נמצא עליו צדיק, ואתה רואה שאתה לא מתרגל, אז זה יכול להיות. זאת אומרת, פשוט מאוד, כי הצדיק משהו היה אתמול, זה לא משהו היום. זאת אומרת, הצדיק לא מתחדש, זה לא אותו אחד, כן, בגלל, אם זה היה אותו אחד, ובאללה היית מתרגל. בגלל, כמובן, שתמיד יש את כוח ההרגל, גם אצל הצדיקים. כי לפעמים יש אחד שהוא חסיד אצל איזה אדמו"ר, וקשה לו לבוא לטיש. אין לי כוח לבוא לטיש, יהיה מהטיש הזה מטיש, אחי, שמע, הטיש הזה הטיש אותי לגמרי. אבל מישהו אחר בא לטיש ואומר, וואו, וואו, איזה כחבל, איזה טיש, איזה קוגל, אחי. כן, כן, כאן אחר, וואו, איזה טיש, איזה גשמק, יש כאן אורות גבוהים וכולי, ככה זה עובד, זה בדרך כלל. אבל עדיין, עדיין, כי מי יותר מחובר לרבי שלו? ודאי שהחסיד של הרבי יותר מחובר. אפילו שאותו אחד שמגיע בחוץ מתלהב יותר, אבל מי שמחובר יותר, זה החסיד. מחזור שנייה לעניין שלנו, רבותיי. ברגע שבן אדם בא, נמצא ליד הצדיק, הוא לא שם לב, אני זוכר את הרב חיים רבי מורי ורבי. כל יום, כל יום, כל יום, כל יום! פעם תפסתי, פעם עדיתי במזרון, אבל ליאור, אני יכול להביא לך מתנה? כן, הוא אומר לי, מתנה ממני, זה לא מתנה פשוטה! אומר, נכון, כתבתי בסבר שלי, שצריכים לעשות תרגילים באמונה, נכון, זה זוכר, אתה יכול להיות, זה דו רשק, פעם כתבתי לו איזה משהו על תרגילים באמונה, שהוא כתב בסבר שלו, הוא נהנה מאוד, כתב לי על זה תשובה ארוכה, וכולי, משהו על אמונה, על הגמרא וכולים, תמצא לנו, מדי, אין זמן לדבר על זה עכשיו. אבל בקיצור, אז הוא אמר לי, ליאור, אני חשבתי שצריכים לעשות תרגילים משמירת העיניים. הוא אמר, אתה הולך ברחוב, אתה הולך ברחוב, ועכשיו עוברת להתחיל איזה שיקציה, איזה קליפה, אבל מסכנה, נכון לא, נכון לא, נכון לא, השפעה שאין דבר כזה כוח הרגל, ממשיכים הלאה, אבל אנחנו קרוצים מחומר, אנחנו אנשים פשוטים מאוד, והחומר עושה את שלו, והרגל עושה את שלו, אומר רש"י, ככה מסביר אסמת אמת, אומר רש"י, שאהרון הכהן זה היה השבר שלו, איך שהדליק בפעם הראשונה את המנורה, ככה הדליק כל החיים, באותה התלהבות, כמו שמניחים תפילים ביום הראשון, באותה התלהבות, זה אסמת אמת, יש וורד גם קשור מאוד בריצה מהר, זה לא הנושא עכשיו, הברדיצ'וב רבל, ידוע שהרבנצרי ברדיצ'וב היה באורות גבוהים, כן, הוא היה מגיע לסדר, היו לו שני שולחנות, שולחן אחד לאורות ושולחן אחד לליל הסדר. בוזנדרצה מרטין קרחץ לאורות, היה לו שולחן אחד רק לאורות. מה הכוונה? הוא היה לוקח את הכוס יין. סבי מרנן, בורי, היה מקליט את הכוס לבנה, נופל את הכוס, אף אחד, היה לוקח את המצה, אחי מצה, בום, קלאק, לוקח את הברשים. בקיצור,
שאתה אמרה לו, נרגעת? נרגעת? עכשיו בוא יפה, קורא לטוב, תוכל בשולחן השני יפה. זהו, הייתה עושה לו שולחן אחד להורות, ושולחן השני. אבל בודית שם היה אש, היה בוער באש. אז רבה רומי שבו זורה אותו פעם אחת בצפילה. הוא אמר, איזה מזל שהבגדית שם לא כהן גדול בבית המקדש. הוא אומר לה, מזל מגיע למנורה חביבי, הופך את המנורה שלו. ברוב אהרון. הוא אומר, זה הפשט. אהרון מסתובב גם היה באורות כמו הבגדית שם, אבל מה, היה לו כוח את האורות האלה ככה לסגור אותו. אתם יודעים, שמור רבי, נורא שם בסוכה כפרד. השמונית תלמידים לרב להילל, הקטן שבהם, יוחנן בן זכאי. יוחנן בן זכאי, שכל אורך שעבר מעליו היה נשרף. נכון? אני מסכים, זוכרים כולם את הבדיחות, כן, ראשי ואחד שהגיע פעם אחת, אם היה פה קצת איזה משהו של יוינים, כל עוד דבריו יש כאן משהו של יוינים, כל דבריו, זה לא... אומר, אצלי ישחד האיש, דן בן עוזיאל, לא שהיה עובר מעלה והיה נשרף, אני עדיין לא בדרגי, אבל מה שבטוח שהם פרפרו מאוד, היו לי בעדיי, ולכן ברח להם שם איזה משהו קטן, תגיד להם בסימן ג' באשר יצר, וגם סימן ז' בקיצורם שלהם, זה מה ש... זה מה שבאמר. קיצור, אתם יודעים, בדרך כלל ככה זה עובד, ככה זה עובד. אז שם, אז כתוב, רגע, שאם התלמיד ככה, למה הרב לא ככה? למה הלל לא היה ככה? למה הלל? רבותיי, אם הוא היה יונתן בן עוזיאל, אם הוא היה לומד, וכל אף שם עובר מהלך היה נשרף, אז איך הרב שלו, הלל, לא היה שורף עפר? הבן אדם היה צריך לעשות חבל הזמן. כן, צריכים את הבורות, כן. שחסיד קורא את הגמורה הזאת, שאוף נשרף אומר, וואו, איזה קדושה. ליטאי קורא את הגמרא ואומר, רגע, רגע, מה עם צער בעלי חיים? וספרדי אומר, חבר'ה, עזרו שטויות, אני מריח על האש. מה שלא יהיה, כן, מה שלא יהיה. אז שמה, כולם שואלים, איך הלל? הלל, שהוא הרב, איך הלל לא יכול, לא שורף אופיו, אלא לצער לדו חביבי, עזרא ובניו, אבזים עליהם, חבל על הזמן, זה ככה היה. אם זה, אתה יודע, אתה מזיאל, אתה היה לו תימן, הוא חבל על הזמן, עזרא ובניו, לא אהבתי, כן, כאילו, ברעיון, לא מכיר את ההשגחות, אבל לא משנה, אבל שרו בעל התימן. והנה, שימו לב עבודה, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה, תראו מה יצא, תראו מה יצא. מסביר השפת אמת, אומר שהיה, מסביר, סליחה, עבודת עבודה, תושרבה, מסביר שהלל היה לו יותר כוח מיונתן בן עוזיאל, היה לו אש קבועה, והוא מצליח לשלוט על זה, על האש. אומר רבה רומי שבו זה מה שקרה לאהרון, אהרון ודאי הייתה לו אש קבועה בלדית שם, אין ספק, כן, פשוט שהיה מגיע, היה בקדוש וכולי, ואז הוא אומר שמורידים שם אורות, נדבר על זה עוד מעט, על המנורה, ודאי שהיה לו אורות, אבל זה היה הכוח של אהרון, שעם כל האורות האלה, הוא לא שינה את המנורה, הכל יפה, הכל מסודר, אתה יודע, אתה נראה איזה חמוד המנורה, הכל בסדר, הכל דווקא, מלמד שבחו של אהרון, שעם כל האורות, לא שמר את המנורה, זה כוח של אהבת המצוות וכולי, ויש רב אחד בקריית הרצוג, פעם הוא היה ברחוב נפלד, הוא עבר דירה, אז לא משנה מה שמור עכשיו, בן נוגה אומר, הוא כתב פעם אחת אחד העלונים שלו, מלמד שלא שינה, מלמד שלא שינה. כן, אצל אהרון לא הייתה שינה, אין שינה, כל היום חיות וכולי וכולי, וקיצור זה הרבה הזה, זכותו להגן עלינו. קיצור, מה שלא יהיה, למעשה יוצא, עד כאן, שלוש מורטים זה מספיק לדיין, לא אור נגיד לו דבר אחד, כתב שזה בלון, מלמד שלא שינה, מה אפשר שלא שינה? אתם יודעים, הרבה אנשים, בדרך כלל יש להם מכשיר בעייתי, אז אתה אומר לו, שמע אחי, בוא, עזוב אתכם שנייה, תשבור את זה. מה יש לי בזה? אין לי בזה כלום. כלום. אז בוא, נשבור. אתה יודע, אין לי כלום, אבל GPS. GPS, תגיד לג'י-פי-אס. ג'י-פי-אס רגיל. ולא, הוא לא מעודכן, אני פוחד שיחטפו אותי, כבר ערבי. מי יחטפו אותך, צדיק? אין לך תגידה פעם? יש כמו מסתכל במראה. שיחקת בסרט, אם תראו אותי, אל תיבענו, צדיק. על היסוד על הגדו 15. תראה מה קורה. לא, בקיצור, אז הוא אומר, שמע, יש לי עוד כמה דברים, בוא, בוא, נשבור, שמע, יהיה בסדר, עשיתי חסימה, עשיתי הגנה, עשיתי תחינה, ועשיתי, קיצור, מה שלא יהיה בן אדם, רבותיי, עובד עליך בעיניים, ידידי יקר, שחק אותה, בוא, תשבור, שמע, רב, זה בסדר, הכל מצוין, עשיתי חסימה, חשבון, אני בא לך כבוד רב, האמת, נפלתי עם החסימה, נפלתי בבחורה של הבדץ, של המוגן, של איזה וואטסאפ, כאילו, אחת בחורה של הבדץ, גם באף אני שם בוואטסאפ, מה עושים בכזה מצב? כמו לשמוע אחי, שדרג העניין, זרוק את המכשיר, קח מכשיר כשר, נטו 100%. לא, לא, לא מסוגל, טוב, לא רב, בוא נעשה חסימה, חסימה, בקיצור. בן אדם לא אומר לא, לא אומר לא, בן אדם לא עושה לא כך, לא אומר לא. יש רדי שהוא חבר רב בישיבה, כבוד רב טוב, אני לא חבר שלו, רק איתו שלום. ואז אומר לשמוע, שלום, אז בוא נלך, בוא נלך פה לאיזה סרט, בוא נלך פה לקניון, בוא נלך כאן. תשמע, זה לא אישי, אני מרגיש שחסר בבן תירה, כן, אמר לי פעם איזה אחד. קיצור, חבר שלו לקח אותו לדבר לקניון ולסרטים וכולי. וסרטים, השם ישמור ויציל, סרטים ממש סדרות רציניות, בעייתיות.
שאפילו לא כל החילונים הולכים אליהם מטעם בחינוך, ואמרתי לו, שמע, אתה לא מרגיש שזה עבירה? הוא אומר, כן, הרגשתי שחסר כאן במלכות של הבן תירה. נו, מה עושים עכשיו? מה עושים? אדם ממש, מה? יש לי חבר כזה, ואני באמת לא רוצה לפגוע בו, ולא נעים לי, ואולי, אתם יודעים מה הולכת לפני כן, אתם יודעים, יש כאלה משפחות שאין להם כאילו דרך ארץ כזה. עושים סעודת שבת, אין להם חשק לישון, למה? כי הם ישנו אתמול מ-8 בערב עד 8 בבוקר, כן, סגרו סקאלה. ואז עושים סעודת שבת, באים אליך, סביבות בדלת, בדיוק אתה עושה את הסעודת שחרית, ואתה מת לנוח קצת, או ללמוד גמרא כל אחד לפי הבחינה שלו. רבי נחמן אומר שינה היכל המוחין, זה שני דברים, א', שינה שאדם ישן זה נקרא נייכל המוחין, וגם כשאדם לומד גמרא, אז כל אחד בוחר את הנייכל המוחין שלו בדרך כלל. ראיתי על אפרים גילימסקי, שפעם אחת הוא למד כל הלילה, והוא לא, הוא ישן הרי באמצע הלילה שעתיים, הוא לא ישן. אשתו אמרה לו, אתה לא תישון, חיים? אז אמר לו, לא, אני מסתדר פה היום, אני בזה, אתה רוצה משהו? אמר לו, לא, בוא. גיצור הלכה, הלכה, הכל היה בסדר, והיא מגיעה, הוא ישן משעה 1-3, ככה הוא ישן אז. הגיעה שורה, לא אומר 2:30, אמר לו, חיים, רוס, מה קרה? אמר לה, אני רוצה לראות אם אני יכול לסיים מסכת בבא בתרא בלילה אחד. וזה בדיקה, הוא אומר, והצלחתי, ברוך השם, הייתה ברכה והצלחה, היה בוא. והצלחתי ברוך השם, סיים את כל בבא בתרא רבי ישראל בלילה, וואו, איזו עוצמה אדירה. אז הוא היה עייף מאוד בסדר בוקר, וידע שאצל הפריים הכל היה חובות, אצל הפריים זה הכל חובות, חובות, כל הזמן היה חובות, יש ספר החובות של הפריים, נדבר על זה עוד מעט ימי זמן. בקיצור, אז היא ראתה שהוא מאוד מאוד עייף, ואז הוא היה עייף, הוא רצה ללכת לנוח איזה חצי שעה, באמצע האספקט שלו של הבוקר, ואז הוא קם, ואז היא שמעת אותו אומר ביידיש, זה לא עסק, מתחיל מצווה אומרים לגמור. אם לא הייתי מתחיל בסדר א', שהתחלתי כביכול, אלא הייתי הולך לנוח, בסדר, אמר לה, לא התחלתי. אמר לה, כבר התחלתי, אני חייב לסיים. אז אשתה אמר לו, רבי, נתנוח קצת. אז הוא אמר לה, המנוחה הכי טובה זה אצל הגמרא. זה המנוחה הכי רצינית. ורב נחמן גם אומר, נייכל המוחין. קיצור, בן אדם הולך לישון, שבת בצהריים בא לישון, פתאום מגיע אחרי זה אחד, שלום, שניום. מה שלום, יקן בי אחוינינה, מה שלום, תגידי, מה זה דברת? מה, שלום, בין כל המשפחה, ועם הילדים, אתם שמחה, איזה בלגן, אומר ריבונו של עולם, מה עושים? אז אתה מתחיל לעשות ככה. שואל לך, מה אתה עושה? אומר, אנחנו נוהגים לפני השינה, לעשות התאמנות קצת, כאילו. מה לפה, אני גם ישן אצלך, אומר, בוא נעשה ככה, בוא נעשה יחדיו. קיצר, בלגן שלהם, אורחים נוספים הגיעו, לא קנויים בכלל, לא רצויים, אין קרמלה ולא כלום. מה עושים בכזה מצב, רבותיי? מה עושים? לא נעים, באמת לא נעים, בן אדם שנופל. רבותיי, אני אומר לכם מה צריך לעשות, פשוט מאוד. אדם שיודע שמתנחלים אצלו, בסוף הוא לא מדבר, ולא מדבר, ויש אנשים, גם שאתה לא יכול לתרץ להם תירוצים, אתה מכיר את זה? ואל תתרצו תירוצים. תתקשר לך בן אדם, אחי אחד דוגמה, ויש לו ילדים גלגול של נינג'ות. אני יודע, באו אליך הביתה, הלכה שבת, יש כאלה קירסקי, אני לא זמן לא בסתם, אני מדבר מניסיונות של אנשים של ציבור. באים אליך שבת, סדר, אתה שבת הבית? אז אחד מהשלם, לא, לא, אני לא בבית. איפה אתה אומר? במטבח. כן. אתה נותן לך, שמע, ואז הוא מתחיל להסביר לו, שמע, אגיד לך, אתה מסת קשה לי עם הילדים וזה. לא נורא, הוא אומר, אני אסתדר, יהיה בסדר. הוא אומר, לא נעים לי, שמע, לא נעים לי, אתם באים, אנחנו בלגן, ויש רעש, ואין לי שום דבר, מסתדרים, הוא אומר לך, אחי, הכל בסדר. אתה מנסה לסדר את העניינים, והוא מסדר את זה עוד יותר. כבר עושים בכזה מצב, ריבונו של עולם. מורי ורבי הרב חיים רבי גמי אומר לי, להגיד ככה, כמו אשכנזים. לא, לא מסתדר לי. למה, מה הבעיה? לא מסתדר. למה? למה לא מסתדר? אשכנזים כאילו, אוכלים אותך עם צמר גפן. נו, נו, כן. זה אשכנזים, כאילו, אין לי מקום, כאילו, למה? אין לי מקום. אבל יש מלא מקום, אין מקום. קיצר, אומר ככה, אומר, התחלת להסביר, נפלת, אין להסביר. לא מסתדר, משהו אישי, משהו אישי. ואז הוא מתחיל לשאול, מה קרה לאחי? מה הוא עושה בבית נצרת התעוררות, תהילים בבית, עד שהוא מסיים את התהילים יצא שבת, הכל בסדר יהיה. מה, לא יכול להגיע? עדיף שיהיה אי נעימות אחת, עדיף שלא יהיה נעים פעם אחת, תגיד לא פעם אחת, מאשר כל שבת יבוא אליך ויהיה בלגן, עדיף שתהיה פעם אחת אי נעימות, תמיד אני אומר לכולם, עדיף אש קטנה מאשר אש גדולה. עדיף שיהיה אי נעימות קטנה, ולא קללות בבטן כל השבת חס וחלילה כמובן, הכל במידה ובמשורה, כן אפשר גם להזמין, אבל אפשר גם לא להזמין. זה למעשה הרבה שדיברנו עליו עכשיו, מה צריך לעשות? לא! לא מסוגל, לא יכול, לא מסתדר לי, לא יכול. זה לגבי העולם הכללי. כוונה כל מיני ענייני הנהגות של העולם, כל שכן דזי לגבי וכו'. בתאיר זה פשיטה, זה פשיטה. אתה יודע שאם אתה ישן
שער שתיים בלילה או שלוש בלילה, אתה לא קם לשחרית. אז מה אתה אומר? אני אשען ואני אשים שעון. שם לך שעון חביבי מעורר של הבטריה, אומר בטריה לא עוזר, זה בקטנה, טי-טי-טי-טי, זה עוזר לו בחלום, טי-טי-טי-טי, הוא בדיוק בחלום לחינות מה זה שוקו, טי-טי-טי, יצא לי השוקה, הוא בדיוק עדיין במזמור. קיצור, קונה לך שעון חביבי, מה זה שעון? שעון מעורר, אתה יודע, מכני, אין מוזיקה, אין זה, חייב לקום. איך אומר הקריט של הפרבה? ואז קם הבן אדם ואומר, הכל כל ינקב וידיים בידי איסו, כן? הכל כל ינקב, הכל מצפשף לך ואתה סוגר אותו יד, שתוק, ידיים בידי איסו, ככה עושים. אתה יודע שאתה מנעס כל הלילה, אתה יודע כמה מאוחר, כמה 12, כמה 1, או כמה 1, גם 10, ולא מתנהל במניין נורמלי וכו'. למה אתה עושה את זה? לא, לא יהיה בסדר. אז הוא מביא שעון חביבי מעורר. מה זה שעון מעורר, חביבי? מאיזה הזכרה של בוחרים? מביא שעון מעורר, על הבוקר, שם עונה הכל הרבה! ואז הוא נפטר, נו, מה יצא לזה? רבותיי, מה צריך לעשות? פשוט מאוד מה צריך לעשות, מה צריך לעשות? לישון מוקדם, זה מה צריך לעשות, חשבת על זה פעם? אני רוצה, לא אחד, לא וזהו, לא, נגמר הסיפור, גמורה, גמורה בנידר, דף תן עמוד א', גמורה שם, הוא סמל שם, לגבי דם נחר ונסח עליו, מי ברא, טהור מתאמה, לא אחד, קריאים לגמורה הזאת, שם הגמורה מביאה מחלוקת רבנו ורבנן, כן, נפקא מינה הלכה בסימן קפ"ד ביורי דעה וגם בסימן קפ"ט וגם נפקא מינה שאסור דלו בשור של הרב גלייזר בכלל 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 זה גם כתוב שם בפתחי תשובה, כי הם לא פותחים לו את הפנים הברון הכללי, מה שיוצא כמובן, ברון הסבודר הברון הכללי, מה שיוצא שם הגמור אומרת, מי ברא, מי יצר טהור מתאמן? מי עשה? מי יצר? טהור מתאמן? לא אחד, מה אפשר? אז הגמרא אומרת מדי אחד שזה הולך על הדם, הדם של האישה זה דבר טמא וברגע שהאישה כביכול הרע אז הדם נהפך לה, האישה מילדה, ילדה זה כאילו שזה בית חסידי פוקיס רחמים כן, האישה ילדה בלי המפיק, בלי ילדה בלי המפיק, ילדה, ככה ברגע שהאישה ילדה, אז מה יש בו שם? הדם נאחר ונאסח עליו עליו זה טהור, זה הפשט מי ברא? מי יצר? טהור מתאמן? יצא חלב טהור מדבר טמא, לא אחד, לא הקודש ברוך הוא אחד, זה פשט אחד. ויש אומרים, לא, זה הולך על האדם, האדם כביכול טיפת זרע זה טמא, טיפה סרוחה, ויצא אדם שהוא טהור, מי ברא את האדם, לא אחד, הקודש ברוך הוא, זה מחלוקת רבי אלעזר רבנן, איך לדרוש שם את הפסוק בגמרא. אומר רבנו הקדוש הבעל שם טוב, יהודי לפעמים מרגיש שיש עליו הרבה דינים, והרבה טומאות, והרבה מניות, והרבה חשכות, והרבה בלבולים אחי. מה עושים? מה אני יכול לעשות נגד יצרה שעורב עליי ושודד עליי כל היום מהבוקר ועד ערב? אומר הבעל שם טוב, אין תגובה נגד יצרה, יש רק משפט אחד, לא! והלא הזה צריך להיות אחד, בלי לדבר. לא, ובלי אופציה לשאלה הבאה, לא אחד! כמובן, לא אחד! נגיד לא אחד ונגמר! אומר הבעל שם טוב, זה הפשט. מי ברא טהור? איך אפשר לצאת טהור? בדור כזה טמא? לא אחד! כשאתה אומר לא אחד, אז תהיה טהור. מדבר טמא, זה חידוש נפלא של הבעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא. חשבתי לומר, זה הפשט ברש"י. מלמד שלא שינה. הלא, הלא, משנה את האדם. רגע שאדם אומר לא. יש מזדה לבנה שחסמה את החניה. תמשיך הלאה רבותיי, סגרנו עניין? זהו, זה הוורדים, זה הוורדים פחות או יותר המדוברים. אני רוצה אבל להגיד וורדים מהלך רבותיי, ואני צריך פה שקט מוחלט. אני יודע שהציבור כאן יש ברוך השם, אני שמח. אבל רבותיי, בואו אני רוצה להוריד פה איזה יסוד אדיר, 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 שניקח אותו איתנו ביחד לעבודת השם יתברך. יהודים נמצאים בקיץ, ואני אתן לזה הקדמה לכל הוורדים שאני רוצה להגיד עכשיו. המסר שאני רוצה להגיד, הקדמה, כאב לי השבוע מאוד לשמוע בחור ישיבה. מתקשר אליי, ואומר לי, שולי ברב גלייזר, זה אתה? אמרתי לו, כן, זה אנוכי. מה זה? רבותיי. הרב לזר הציעו, כן, כן, סיימי, זה אני. אומר הרב לזר, שפור אותו עכשיו הרבה סיימת, זה כמו שקט מוחלט, העסק מתחיל להתרצן, עד כמה שאפשר. אומר לי, אני מגיל ישיבה קטנה, יש לי בעיות בקדושה. בעיות קשות, קשות, קשות. טוב, עכשיו הוא בא אליי, אתם יודעים איך זה עובד. יש הרבה בחורים, שהוא בא להגיד, אתה יודע, כאילו עכשיו אבי ישיבות.
תמיד, הוא כאילו היה ביחד עם רבן חופר מקמניץ, והם הלכו ביחד עם רבן קוטנר להוציא כסף לישיבות, תמיד אחרי השואה. הוא אמר, אבל אני כבר מציתי את עולם הישיבות. כאילו היה כבר בקרלין, כאילו היה כבר, אתה יודע, בבס, כאילו היה עכשיו בכל הישיבות, קמניץ, היה בכולם. וכמה אתה? 17. כמה אתה? כזה צעיר, איך מציתה? איך זה הגיע? טוב, בקיצור, בעיה גדולה. ואז הוא אומר, אז הייתי אצל הרב פלוני, ניסה להביא לי כמה עצות, לא עזור. רב אלמוני אמר לי משפט שכתוב ברמב"ם שבחיים אי אפשר לצאת מזה. בקיצור, מאוד עודד אותו, כן? מאוד מעודד, כאילו, כן. העידוד שם בפרגונים זה היה חבל הזמן. בא אליי אחד, אמר לי שאימא שלו הייתה חולה, השם ישמור ויציל, היא מאוד חולה. לא לפצע גרעינים בשיעור, מכינה. די עם הבעיות משמעת. זהו. שימו לב. אז הוא סיפר לי שאימא שלו מאוד חולה, ונהיה לו שאלות באמונה. זה הלך לאיזה רב אחד, היה איזה רב כנראה תקיף. אמר, מה הקודש ברוך חייב לאימא שלך? חייב לאימא שלך, משהו תגיד לי, מה אתה אגיד לה? תגיד תודה, כן, תגיד תודה. לא, הלכתי לדרוש באיזה מקום, לחזק באיזה מקום. אז היה שם איזה אסון. אז שאלת רב חיים רבי, כבוד רב, מה יהיה אם יגידו לי, שמע, למה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? לא, אני עוד תגיד להם איזה מזל שעד עכשיו הוא לא עשה לכם ככה, כן, כן. הרב יגיאל אומר, אני אומר לכם, מקומות שמחללים שבת דברים כאלה, למה השם עשה ככה? הוא אומר, תגיד לי, למה 70 שנה הוא לא עשה ככה? מחללים שבת מאוד יומן. זה אפילו אני לא מסוגל להגיד ככה בהרצאות, זה מסוכן מאוד, זה גם לא רווחי, אחרי זה לא מזמינים אותך עוד פעם. יש דברים שלא אומרים, כי זה לא טוב שאני אעשה את זה, אבל הרעיון, אסור לרעיון. הוא אומר, יש פה שתי מנועים רבותיי, אחד קרדי לקט ואחד באמת. רבותיי, שבו טוב. הוא אומר לי הרב, אין תקנה, אמרת שתהיה מי אמר, עכשיו הוא מדבר איתי, עכשיו הוא מתקשר לרב גלזר, תגידי לו, אולי קשה אתה, עכשיו הרב גלזר, כאילו, כשאתה בא לעבוד עשר העבודה, כאילו, אתה מתקשר אליי בעניינים ששנים דורשים על העניין, הוא אומר, תשמע, אין תקנה, מי אמר, השם תקנה, הרב אמר לי, הביא לי שם, אני יודע איזה רב, אני יודע מה, רב שם, אני יודע מה, ברגדני, אני יודע מה, שם, כל מיני, רב לא מוכר, רב, קיצור, כתוב בזוהר שאין תקנה, אבל הזוהר, זה זוהר אחד, יש אולי חמש זוהר, ויחי, בשלח, מקץ, בראשית, שיש תשובה, ומיישבים, רבי אהרון רטה, אור החמה, חזית שומר בקן, מיישבים, שיש תשובה, אבל התשובה היא קשה. יש תשובה, זה לא שאין תשובה, זה מה שהזוהר אומר שאין תקנה, הכוונה, אין תקנה רגילה, אבל יש תקנה קשה, צריכים לעבוד הרבה, כמובן זה קשה, אבל צריכים לעבוד, מה זה אין תקנה רבותיי? ורב נחמן ברסלב כידוע שאומר, שהתקנה היא לראות בזוהר שאין תקנה, כמו רב נחמן ברסלב, התקנה היא לקרוא בזוהר שאין תקנה, ואף על פי כן לחזור בתשובה, זה התקנה. שכל מה שאומר לך בעל הבית עשה חוץ מזה, שגם מה שכביכול מרחיקים אותך מהאמונה ומרחיקים אותך מהתקנה, אתה עדיין ממשיך? אומר רב למה, זה התקנה, אומר רב למה. ורב אהרון רטה אומר שמה התקנה? אומר, התקנה היא פשוט מאוד. אומר רב אהרון רטה, שהתקנה היא... שהתקנה היא פשוטה מאוד. התקנה היא להתבונן באווירה, להתבונן בחיים, כמו שאומר רבן יונה, יבין לבבו כי רב אמר עוזבו את השם והתברך בלבבו לאמור איך הייתי כסוס כפרד אין אבין נשיתי סופי שכחתי את הסוף שלי וטעמתי צופי טעמתי צופי, הכוונה טייבה וגזלתי וחמסתי ועל דל בוססתי ולא זכרתי יום המוות אשר לא ישיר ממני בלתי עם גביעתי ואדמתי אומר הבר על הרדה שאדם יעשה את המרמור בעצמו זה יהיה התשובה שאדם לא יחכה שהקדוש ברוך הוא יגיע אליו אלא אדם יתמרמר לפני כן כביכול הוא רוצה להגיד שאין תקנה זה שאדם לא יתעורר שאדם לא יתעורר מעצמו אז כביכול אין תקנה לא יעזרו לך אנשים אחרים אבל שאדם יתברך בלבבו אין תקנה ברגע שאתה נשאר אותו דבר וברגע שאתה בעצמך מתברך כביכול ומתחרט ודאי שיש תקנה הוא לא יתעקש אין תקנה אז הוא אומר לי אני אדבר כאילו מלמעלה אמרו לו שבמקום זה, אז כאילו להמעיט בזה רק, הוא לא יכול לצאת מזה ממילא ואין מה לעשות וכולי ואז הוא אומר ש... הוא מגיע לישיבה גדולה הוא אומר, אני עומד לפני החתונה, ומה אני עושה? יש לי בעיות קשות בשמירת העיניים בקדושה מה אני עושה? טוב, ניסיתי להסביר, לא ראיתי שהבן אדם לא עונה אמרתי, מה שמיים ידעו לי, ברגע שצריכים לדבר על הנקודה ולאו דווקא בקדושה, כל דבר, יש אחד שהוא כעסן אומר, תשמע, זה אני, מה אתה רוצה? זה אני! זה אני! אמא מרוקאית אבא חצי מרוקאי, חצי כורדי
אז בני לא יודע למה. צורק, כן, גויים, הכל גויים, אני אמרתי לרב חיים רבי שהשתדל מאוד עם הידות שלו. קיצור, קיצור, גויים. אש, אש בגדה, אתה יודע שאנשים קמים על 180. הכוס קפה חסר לו שלו, זאת אומרת, מה קרה? עצבים זה בן אדם שהוא עצבני, תראים יש אנשים שהפנים שלהם מתוחות, כאילו זה, אנשים שכאילו, תמיד עצבני, גם המים שלהם ממליגו את זה. אפילו החסד של המים לא עוזר, תמיד? אם אין מים חמים, ממליג ובכלל, תורש את הברזים, תורש את זה, הולך לגנרטור, חבל אדם, סותם את ההשקה, עצבים! יש אנשים שהם עצבני, אין מה לעשות, אין מה לעשות. ונשים, כמה אני שומע סיפורים, כמה אני שומע סיפורים, ואז אמרה לי את אחת, בעלה אומר הרב, כבוד רב, אתה לא יודע, אבל השכנים יכולים להגיד כבוד רב, יש לי שכן קומה שישית, לא יכול להירדם, אני קומה ראשונה, הוא אומר לי, ולא יכול להירדם כבוד רב, כשהיא שואגת כבוד הרב, חבושה ונערי יעשו ביחד דואט, אי אפשר לשמוע אותם, אתה בטוח ששמעת את הגל השקט, עד כדי כך, יש לה טוני עם הרב, מה זה משהו מטורף, משהו מטורף, משהו רציני, הרב, ואז אני שואל אותה גברת, זה נכון? היא אומרת כבוד הרב, מה שאמת אמת. אני אומר לך את זה בכל כזה עדין שאתה לא מאמין שזה יכול לשבור קיר, אתה אומר. מה שאמת, אמת. אמרתי, מה עושים אמת? היא אומרת, אני אמרתי לו לפני הפגישות שאני בחורה עצבנית. אה, הבנתי. אז כאילו כל אחד יכול לעשות בגילוי דעת, כן? כתוב שם, אדם עושה גילוי דעת, בקופי דעת, בקופי יאי. עושים גילוי דעת, ונסגר, ואפשר. ואבוי, רבותיי, אם ככה בוא נלך בנזוק את הכיפה. מה הולך כאן? זה אני. מה זאת אומרת, זה אני? לא, זה אני, זה אני, אני מתשתדל, זה אני. כנ"ל, כנ"ל, שמירת העיניים. כנ"ל שמירת העיניים, אדם הולך ברחוב, דבר שמולד, ואצבעת עיניים. עכשיו יש כאלה שכאילו לא רוצים לפגוע בעיניים, אז הוא נהיה ועדת במשמרת הקדושה, כן, במשמרת הצניעות. תתביישי לך, יא קליפה, איך את הולכת? הוא לא נעים לו, אתה יודע, לעשות את זה באופן כזה בלתי אינטגרלי, אז הוא עושה את זה, חביבי, באופן ריאלי. צריכים להבין פה, רבותיי, בא עשה ויאללה, בוא לא, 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 גלבול של פישר, מה נסגר את זה? מה, יש לך די מרוש, תגיד, אם אתה ככה צבא גלבול של באז, מה אתה יודע, תגידו את הבאז, כאן, מסתובב, מה קרה לך? תגיד לי איך זה עובד. תגידו את זה שיש איזה דוכן של עיתונים, ואז הוא עובר ליד הדוכן. הולך לרופא, נתקע לו הצבא, תגיד לו את הצבא. ואז תדבר איתו, אומר הרב, מה אני יכול לעשות, זה אני. אני מגיל קטן, הורים שלי לחצו עליי כמו סבון, ככה, חזק. עצמו עליך חזק. בגלל זה שהגולם יצא מזה של הפרפר, הוא צריך לעוף. ככה ההורים עשו לי, לחצו אותי, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור, אסור זה ואסור זה, אסור לשחק עם חיות כי זה חיות טמאות, ואסור להסתכל על הקירות שבקופת חולים כי יש שם עננים ומעננים, אולי תוכל להגיע לדקל ומהדקל אולי תרצה לעשות על הוואי, כל מיני גזירות כאלה של הדוסים. לחצו עליי. עכשיו יש כאלה שיוברים, באמת יש הורים, אני שומע הורים, הילד לא יכול לנשום, לא יכול לנשום, צריך להביא פירוט מלא 24 שעות האחרונות, איפה הוא היה? מה הוא חשב? חבר'ה, שכחתי מה חשבתי, מה? לא חשבתי על מה חשבתי, לא, אתה שואל, אבא, אתה מסתיר משהו, אתה מסתיר משהו. איך אמר רב נחמן ברסלב? עיניך מסמרות מה עובר עליך. איך אמר רב נחמן, מבלבל לו בדיסק של רב אייל, והנה. רבי ישראל, צריכים להבין פה מה עולה. מה זה אני לא יכול? מה זה אני לא יכול? לא יכול, לא יכול. טוב, אז אני חייב להשתמש במקרה קטע אמנותי, רבותיי, משהו קצר, משהו קצר, שתי קטעים, כשהייתי צעיר יותר. נבולוג'ים, קיצור. זה היה בן אבא, ישמע קטנה שאמרתי בבריסק נבולוג'ים, כן, אבא בריסקלוב אמר לי, שמע, זה לא המקום שלך, לא אמרתי, אתה חייב נבולוג'ים עליך, כן, אבא לבריסק. אני כבר סיימת, חבל, אין לי כבר מה לבד אותך, אמר לי, בסגרון, לך נבולוג'ים. קיצור, שהייתי בבית ספר למשחק. עכשיו היה משפט, אני אגיד קצת כמה חודשים שם, ואיך שם אחרי זה נכנסתי לישיבה, אבל שם אמרו לנו משפט בבית ספר למשחק, תיאטרון, אמרו איזה משפט שעד היום אני לא יוצא לי מהראש.
המשפט הזה אחרי זה ראיתי אותו שהייתי בחור צעיר, צריך קצת לעבוד. והייתי עובד בבטיחים, סיפרת להם פעם, בחופש הגדול, כאילו, בבין הזמנים. ופעם עבדתי, פעם עבדתי, מוכר נעליים פרסי, עזרתי לו למכור נעליים, ושם שמעתי מה ששמעתי בית ספר למשחק, שמעתי אצל המוכר הפרסי. והדברי כדי להלן. התחילו בית ספר למשחק, הגיע לנו איזה מורה אחד, כופר, קרחת אדומה. חזר שם מהבריחה, ישבה לו על השמש, כאילו השמש עזבה את כל סוגיה, ישבה לו על הקרחת. טוב, בקיצור, זה היה לנו איזה אחד, הוא ביקש לעשות איזה ריקוד מסוים, עושים מוזיקה הזאת, כאילו עושים, בשחקים עושים כאילו משחק, ושהשחקנים לא התייבשו, עושים לו כאילו מוזיקה שטוען במשחק. הפרעתי בשביל איזה ריצה או משהו כאילו שיצרים, אז ראיתי, משהו רקע. אז ביקשו לעשות ציבור. היה אחד קראו לו רן. אבל המורה התעקש לקרוא לו רענן. רן, רענן, סיבובים, סיבובים. עכשיו רן היה שמן. עד שעושה סיבוב נגמר הסרט. רענן. רענן, עכשיו היה לה רצפה, עכשיו אתה קורא לו רענן, כל הסכים לא מסכים, רענן, אני מדבר עליך, רענן, אתה שומע באיזה דיוק, מה, אני לא כזה כל כך. משהו מצחיק, משהו באמת מצחיק. אז בקיצור, אז ישבנו, ישבנו, יושבים תוך כדי עושים קצת הפסקה, שותים וזה, ואז מדברים על זה, יש לו את הערות שהוא מעיר, היה לו ים הערות, היה שד, זה כמו שהיה לו, קולט כל פינה, 30 יכולים לרקוד והוא קולט מי לא מכת לו, ב-30, משהו מדהים, עיניים שושט. אמרו לו, רענן, מה יהיה רענן? עכשיו רענן דיוק, מה אותו פורד? הוא מוסיף, אתה יודע, מוסיף לעצמות. אז הוא אמר לו, אהב, אתה לא משנה, לא יכול? אז הוא אמר לו, משפט כזה באומנות, כמו באומנות, שבו את המשפט. באומנות, כמו באומנות, אין דבר כזה שאין דבר כזה. הוא עוזר, באומנות, כמו באומנות, אין דבר כזה שאין דבר כזה. אין דבר כזה. עד כאן, זה במשחק, בוא נעבור לנבש הענן. אמרתי לה, הייתי עובד אצל רב, מוכר נעליים, פרסי מתוק. אומר לי, אתה בא פה מחר בשעה 8. אמרתי לו, טוב, מי קונה נעליים ב-8? להליכה עם הכלבים, כן, זה ב-6. אבל לא מתווכחת אותי. כמובן לא מתווכח איתי, כי הוא מתכוון לומר, בעברית שפה נהדר. לא מתווכחת אותי, 8 אתה אינג'ה, פה כאילו, פה, בחנות. כמובן, דוד, מי קונה ב-8 נעליים? אני רק קם בשעה 9. אתה פה, קם בשעה 7, מסכסך שיניים, שבלבנים, מסיע 50 בתוך עיניים, ובא פה ב-8, יש פה קלנדולה. אמרתי, מי? אמרתי, פה תראה. רבותיי, שבו את מה היה שם. זה מה, אנשים אומנים, ויותר מהמשחק. עבר, פתחנו בשעה שפתחנו 7:30, נגיד לי 8:10, מתארגן. אז בא לתי שם, מזה לשתות משהו? אמרתי, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה להיות, בוא לפה. אתה אומר, הוא אומר, תולד בן אדם בחוס, תקרא לו פה. מה נראה? בוחר בסמים משהו, תגיד לי, אתה אנשים לקרוא לי, אתה צחוק? בן אדם עולה שם ככה, עולה בן אדם, כמו. שככה אביר, זה רק לי לא צריך, ככה אביר. קראתי לו, אתה מגיע בן אדם מבוגר, כן, מישהו רצה אותי, אז הוא אומר, בטח ג'ונה, אני ראיתי הליכה שלך לא טוב. מעניין שלך הולך עקום. עכשיו הוא עושה לו ככה, הוא אומר, עקום. עכשיו הוא עושה כאלה, אשכנזי כזה, מה הבעיה? בעיה גדולה גדולה. מאוד גדולה. אבל מה, אני פה. אני פה. אבל מה,
אני כבר אסלח את העניינים. רבותיי, אני לא אסכיר לכם, הוא דחף לו נעליים בשבת. נעליים לחול, נעליים לחג. איך יצא הוא תפס אותי כזה? אבל אני רואה, רואה, אתה עדיין פישר קטן כתנצ'יק. אמרתי לך, שמעון, יש כלים תולן. אין דבר כזה שאין דבר כזה, מה זאת אומרת? יהיה! לא נכנס, אני אכניס אותו גם. אין קלינטורה, תהיה קלינטורה. אוי, אוי, אוי. בואו ניכנס לעניין. מה זאת אומרת? אני לא מסוגל. לא יכול. אני יכול לשמור על העיניים, אני יכול מכשיר כשר, כבוד הרב. אני רוצה לצחוק, מה אחרי להסתדר? אני אין לי פעם אייפון. איך אני אעבור לאוקי טוקי הזה? יש הרי מצב בחיים, אין מצב. יש לו רצן דף חג כפתור שלהם. אין מצב. אין מצב, נופל לך, זה כאילו טלפון כשר נופל, אתה יודע, אתה צריך לפסטור שבארבע זוויות, זה נופל לכאן, ואז זה אף לכאן, בסוף סבסל יותר כמו המשקפיים של האברכים, ואתה חוזר אותו כאן. מה הרב, לא בשבילי הרב, אני יודע, אני מבין, כשר, באמת, באמת, שלא בלי סקר לי, זה לא כשר. זה לא מפריע, אני לא מסוגל, אני לא מסוגל. אין דבר כזה שאין דבר כזה. אין דבר כזה. ובואו נכנס לזה. שימו לב. א', מלמד שלא שינה, אנחנו נחזור לזה א'. ב', באים, פרשת שבוע, פסוס, באים, צמאי, אותם האלה שהיו צמאים, באים למשה רבנו, כתוב בפסוק שבאו למשה ואהרון. התחלה, באים למשה ואהרון. וידברו אליו, למי? למשה. אנחנו תמיד לנפש אדם, למה נגרע? להביא קרובן השם, רבי יסק, תראו מה היה, בהתחלה הגיעו למי? למשה ואהרון ביחד, פתאום הם ודברו אליו, שנייה, בהתחלה התחלתם ממי? התחלתם ממי? שתיים, משה ואהרון, פתאום רק אליו, יש ספר שנקרא אוהל תורה, הוא שואל למה בהתחלה הוא פנה למשה ואהרון ביחד, ואחר כך דווקא למשה רבנו, מה העניין? מה העניין שהם פנו דווקא למשה רבנו, כאן הוא שואל? אז הוא מביא שם איזה רעיון, נגיד את הרעיון שלו, אני רוצה ללכת ברעיון אחר, מה שהוא אמר, אבל את השאלה שלו, לקחתי את התירוץ שלו, אני אגיד מדין דרך ארץ, מה שראינו, כי ביום תירוץ יפה, אז הוא אומר ככה, הוא אומר, אצל, הרי אפשר לעשות קל וחומר מפרה, אם פרה אדומה, שגם הכהן בעצמו שעושה אותה, הוא נטמא שהפרה אדומה כידוע שמה שהיא מתארת את הטמאים, ומתמדת את הטהורים, אז אם פרה אדומה, אנחנו יודעים שמעדין בה, שהיא יכולה, אפשר להקריב אותה בטומאה, אדם מה באמת קורבן פסח שני, לא היה אפשר להקריב בטומאה, אלא מה? פרה אדומה זה חוק. חוק. חוקי החגי הכתיב וגזירה גזרתי, נכון? חוק. אי אפשר לדעת. אמר שלמה המלך, אמרתי איך כמה והיא חוקה ממני, זה חוק. אי אפשר להבין את הסוד של פרה אדומה כידוע, זה חוק. אבל היה אחד שכן ידע את הסוד. אומר הזוהר שמי ידע את הסוד של הפרה אדומה, משה רבנו. זה משה רבנו זה לא חוק, לכן הגיעו למשה רבנו. בהתחלה הם הגיעו למשה ואהרון שבירת בדברש. ואז אמרו לאהרון, אתה שנייה אחת רגע בצד. משה רבנו אומר הזוהר שאתה יודע את הסוד של פרה אדומה. אז אצלך פרה אדומה זה טעם, זה לא חוק. ובגלל שבחמת שאצלך פרה אדומה זה טעם ולא חוק, אפשר לעשות גם החומר גם בדבר הזה של פרה אדומה. זוהר אומר את זה בספר, פורי תורה, תירוץ יפהפה, על פי הזוהר שמסביר שמשה רבנו ידע את הסוד של הפרה אדומה. כאן המבואר, בסוף הזוהר הקדוש, בספר פורי תורה, על פי הזוהר הקדוש. אני רוצה ללכת בדרך אחרת קצת רבי ישראל, מה היה שם, למה הייתי דווקא הגיעו למשה רבנו, עם עוד הקדמה קצרה. עם עוד הקדמה קצרה, מה היה העניין שדווקא הגיעו למשה רבנו, אתם יודעים, משה רבנו? היה לנו יותר גדול, התורה הקדושה מתארת על משה רבנו ומספרת על משה רבנו, ואיש משה ענב מאוד מכל אדם אשר על פני האדמה, אשר רבנו היה נבטן. היה ענב, עובד השואל, יש לך עובד השאלה גדולה, עובד השואל, הרי ידוע שהמשנה אומרת בעבוד, רבי לויטס איש יבנה אומר, מאוד מאוד הבש פל רוח, שתקוות אנוש רימה, נכון? אני חוזר. ואיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. אשר רבנו היה ענב מאוד, מאוד אחד. רבי לויטס איש יבנה אומר, רבי לויטס איש יבנה אומר, מאוד מאוד, הבש פל רוח של תקוות אנוש רימה. הרבי שואל, מה, אם משה רבנו ענב, היה לו רק מאוד אחד. הרי רבי לויטס איש יבנה אומר, מאוד ועוד הבש פל רוח של תקוות אנוש רימה. משה רבנו היה לו רק מאוד אחד. אולי אתם אצלנו, שימו לב שם, אולי אתם אצלנו מישהו מצפצף. פורט פוקוס. תראו את החלונות. בואו תיכנסו בפליבו. אפשר לסגור את החלונות. אני דיברתי איתה אישית, רילה שהיא תראה מרף 12:30. רק זריז רבי ישראל, רק זריז.
הלאה, של העובדיה, שימו לב, של העובדיה, ואיש משה, אדם מאוד, מה עם המאוד מאוד? פה מאוד מאוד. אז אמרו עובדיה ככה, כל אדם צריך שיהיה לו מאוד מאוד. למה? רבי לויטס ישב נדיבר על כל אדם, מאוד מאוד מי אתה? מאוד מאוד, ויש לו עוד. אז כל בן אדם נורמלי יש לו שתי מאוד. אומר משה היה שלוש, ואיש משה עליו מאוד, הוסיף לו עוד מאוד. מה כל האדם שיש לו מאוד מאוד, הוסיף לו עוד מאוד אחד של הבני אדם. זה דברי מרן זצ"ל, שלכן משה רבינו היה מתן גדול. אני חושב רבותיי, לומר וורד בזה אדיר, אדיר, עם איזו הקדמה קצרה. אתם יודעים, אנחנו נסדר את כל ההקדמות וכל הוורדים בסוף על הקדמה קצרה. התחלתי עם רב חיים קניבסקי על חובות, אתם יודעים, ראיתי כמה דברים, כמה הגיגים רב חיים קניבסקי על חובות, נתן לי חיזוק, אמרתי לא אמנע צוי בעליו, אני חייב לסדר לכם. רב חיים קניבסקי קם כל יום שיהיה בריא בחצות, ויש לו סדר 10 לימודים עד הנץ, 10 לימודים, תיקון חצות קודם כל, זוהר, נח, קוראי קבלה, רמב״ם, תוספתא, ירושלמי, בבלי, 10 לימודים, 10 לימודים שהוא לומד עד הנץ. חיים קניבסקי כל הזמן בבית חובות, חובות, חובות. יש סיפור, סיפרתי לכם הסטייבר, שהסטייבר אמר מהם החובות שלי, הסיפור כזה עם חיים קניבסקי, שפעם אחד אמר, תשמע, צריכים לעזור עם הפריים, הוא כל הזמן מדבר על חובות, צריכים לעשות את זה מקביד. הוא תורם למקביד של קופת דרך, צריכים לעשות את זה מקביד. אז הבן שלו צחק, איזה מקביד? אומר אבא בחובות, אז הגיע לרב חיים, אמר לו, הגיעו לרב חיים להגיד לו שהוא רוצה לעזור לו בחובות. אז הרב חיים אמר לרבנית, תגידי לו שאני לא יכול לקבל אותו כי יש לי חובות. לא יכול. ואז הוא אמר, תגידי לרב חיים, אחרי שהוא קלט את החובות רוחנית, תגידי לרב חיים שאני באתי לקבל ממנו ברוכה בגלל החובות שלי, ואני מוכן להתחלף עם החובות שלו. אמר לו, רב חיים, החובות האלה שאני מדבר עליהן, שלך החובות יכולים להיגמר, שלי החובות בחיים לא יכולים להיגמר. אומר, חובות כאלה מתיקים, מתוקות, לא מתן להם. כל הדבר, גם שהיה שנת תשס"ב, רב חיים קניבסקי קיבל, רב חיים קניבסקי קיבל שיתוק, מי לא יודע, היה לו שיתוק חצי גוף, השם ישמור, הוא היה הרבה זמן בבית חולים. וכמה שהיה בית חולים, כל הזמן הוא שמח, ברוך השם סיימתי את החובות, ברוך השם סיימתי החובות של היום, ברוך השם. רב שטיינמן, זה היה בערב סוכות, שהוא היה חולה, הוא רוצה סוכות, פינו אותו לבית חולים. שמחת תורה, שמחת תורה, הגיע רב שטיינמן ברגל, רב שטיינמן הגיע ברגל למעלה ישועה, עלה קומה שישית לרב חיים. הוא אומר לו, למה באת דווקא ביום טוב? למה ביום טוב? הוא אומר, שמעתי שרב חיים קניבסקי עם כל האיסורים שהוא לומד. הוא אומר, ובאמת ראיתי אותו עולה, עליתי שם בשמחת תורה, וראיתי אותו מתפתל מכאבים עם פרק זהו נשך, בבר המציאה. אנחנו לומדים את זהו נשך, כבר יש כאבים, כאילו בלי הכאבים הרגילים. זהו נשך של ריביס, הפרק הקשה הזה, בבר המציאה, ולומד אותו בהצמדה. הוא אומר, רב שטיינמן היה שווה לעלות שש קומות, לקבל כזה חיזוק בתהילים. זאת עוצמה אדירה של אהבת התורה ושל חובות. הוא תמיד אומר, רבותיי, מי שיש לו, מי שיש לו לימוד קבוע, לא יבטל אותו אפילו פעם אחת. פעם אחת הוא לא הרגיש טוב, והוא אחז בשש דף, והיו לו אורחים, הבת שלו ילדה, והיא ובעלה באו, בעלה בא לישון, הוא סיפר את זה, באו לישון ביחד בחדר של רב חיים. אז רב חיים לא רצה להפריע להם, היה מאוחר בלילה, אז הוא הלך ללמוד בפתח של הבית. אז רב חיים כנס גדול אדום, הולך ללמוד בזיבי של הבית, איפה הפתח שלנו אומרים אותו. אז הרבי אמר לו, רבי, אולי כדאי שתנוח ותשלים את החובות מחר. הוא אמר לה, היום אני צריך, כל יום זה 8 דפים, זה רב חיים, הוא עושה חשבון עם המסך לתחתונות, יצאו לו 8, בדרך 8 דפים ביום. אז אמר לה, אם אני אלמד היום 6 במקום 8, מחר אני אלמד 5, ואחרי זה 4, ואחרי זה 3, ואז אני אפסיק כמו בכלל. הוא אומר, לא מצליח להגביש. הוא אומר, אם אני אוכל זה היום ב-6 במקום 8, מחר זה יהיה 5, אבל זה יורד, לא לנגוע בחיובים, לא לחובות וחובות. סיפרה הרבי שטיינמן, היא הבת של רב חיים קניבסקי, עליה שלום. היא סיפרה שרב חיים קניבסקי, הרבנית הייתה מכינה דג עם גזר, שזה דג אשכנזי, לא עליכם. והילדים לא אהבו גזר, מובן, מטעמי אכילה, שלא אהבו גזר. רב חיים הרי ידוע בשם האבא בתשחית, זה לא יודע, עשתה בריאה שמירה אפילו מסבירים, בתשחית בריאה, עשתה בריאה מחמר מאוד. אז רב חיים אמר, מה פתאום, צריכים לאכול את הגזר, והיא אמרה, זה בריא. גם לא שלא לא טעים, הרמב"ם כותב, כל הבית יתנהל על פי הרמב"ם. הרמב"ם אומר שצריכים לאכול את המועיל, לא את הטעים. לא טעים לכם ילדים, תהיו בריאים, תעשו חומוס עם המכינה, גזר, אין מה לעשות, זה כביכול הדיבור שם. ואז הכינה להם גזר, מה רב חיים עושה? רק עושה גזר אחד, שיהיה כאילו ייתן את הכוח של הגזר לתוך הדגים האחרים, כפי שכמו לצדם, שם מגיע את זה, ובקיצור שיטה שם בדק הזה, הגזר שם, כאילו.
חיים אמר, אנחנו נעשה הגרלה כל שבס, ילד אחר נוכל את הזה. אז אמרו, אנחנו נשיר שיר. וכל קטע בשיר אני מצביע לילד אחר, ובמילה שנגמרת השיר, זה הילד כביכול שמציבים עליו, הוא נפל עליו הגורל לאכול את הגזר הזה, וכולם אחר כך עושים פרק תהילים לתפועתו ולהצלחתו, שיסתר לסעות השבוע הנ"ל בהצלחה. טוב, אז אומרת הרבנית, איזה שיר? איזה שיר, רב חיים שאל? איזה שיר? עוזר אני... איזה שיר? רבותיי, אם אפשר, אלה שבחוץ להיכנס בפנים עם כל הדוחס, פשוט השכנים עושים בלגן שיש שם את הדבר עד הרעש, כאילו, מבחינה מגבותכם. דלת, גם דלת, גם לסגור, באיזה דלת? זאת, והמים היו בסוף. והיו בסוף. היי, אבל היי זאת ששומעים ממנה. יש משהו את הרעש. בואו נסגור את הדלתות, רבותיי. שיהיה לשון מאושר. קיצור, רבי ישראל, איזה שיר, איזה שיר. אולי משהו יותר, יותר כאילו, יותר כזה, יותר כזה שימש כזה. אה, ברוך הוא, הוא ירחם. זה כזה. לא. לא. רב חיים עשה ניגון. על הסדר בשס. יש כזה ניגון, ספרדי, ברכות שבת, פסחים שקלים. תצא אחר כך שגלמוד. כן, חשבת אי פעם לפתוח, לא פותח. זה עושה איזה ניגון. לא יודע, לא כתוב שם, לא כתוב איזה ניגון, זה היה, אבל הרב חיים עשה ניגון. ברוכס, איי איי איי, פייה בבבבבה, כילאי דמה, איי איי איי. ועכשיו כל הלב, ברכות, שבת, זכים, שקלין, אני נדדה, מסביר כל הלב, שנגמר, נידה. אוקצין, סליחה, כי הוא מסיים בקטנות. אוקצין, עליך לאכול את הקוץ, הקוץ והנקץ, והגרזבח, של גזר. שיר על גזר. מתי שיר על גזר? תראה איפה החילונים עושים? אף מונן וגזר. זה שיר שלהם. של רב מאיר, של רב אריק שליטר. ותראה פה, שיר על גזר עם כל התורה. מה נפקא מינה? נו בסדר, מה נפקא מינה? חיים, היה לו שירים מהסטייפלר על כל הכ"ד ספרים. הוא אומר שהוא קיבל אהבת תורה כי אבא שלו שר לו בלילה את כל הכ"ד ספרים בניגון. כל הכ"ד. ראשי המיכה, כל זה ישר לזה ביחד בניגון. הוא אומר, ועל כל המשניות ועל כל השסקי ועל כל השסקי, מקים משניות ביחד. הוא אומר, זה הגדיר אהבת תורה. אז רבי שטיימן מספרת, כי מספרת, שהגיע פעם אחת לרב חיים גניאבסקי, והוא אמר, ראית, שמו לי בספרייה מדבקות וטעו בכרך אחד בשס, עשו מסתור לא נכון. היא אומרת, בטח, הנה זה באמצע. מסכים לזה, לא מסודר. אומר לה, איך את יודעת? מה, את יודעת שס? היא אומרת, לא, אני יודעת את השירים שאבא לימד אותנו. בשיר זה לא מסתדר. תורה, כל הבית מתנהל על פי תרא. אתה יודע, היום גם שולחנות של בני תרא, אתה יודע, יש כאילו, אם מדברים בתרא זה משקופה. תשמע, הרב אור זדה. אני לא אכיר את זה. אני לא אשיב לשם. יש כאלה דברים דברי תורה יפה, ואתה יודע, תמיד יש את ה... אם יש אבא שרק דברי תורה, יואו, הילדים, איזה חופר זה שיהיה בריא. נהיה לי עכשיו רק להגן, הם הולכים להרצות לי, וזה שיהיה בריא. להגן את זה קשה את הקורס מרצים, חבל, אז בוא. באמת בוא מתי הוא מצא, אה, חבל, אתה שם טוב, אומר לך, קיצור, אתה מדיר, אתה יודע, את הבדירות של הרב לסרי לפני, את מתשין מהם, הוא אומר לך עכשיו, אתה יודע, הרב לסרי מצא לפני 40 אלף הרצאות מאז, הוא עדיין הולך מהרצאה ראשונה, הבן אדם. אבא תשחרר אותם, אבא די, תשחרר. ופתאום אבא מתחיל לדבר, רבותיי, אנחנו כולים משל על השבוע, איך הם פה נמאס? אבא איזה חילד אותך. יש לנו שיש לי ירד מה, לפני שהוא היה ראשי בזה, אבל... ואתה רואה, עיניים מסתרות של עיניים, מה? תקפיא את המסתרות של אלה שבמיגלו.
היה כבר את המכות. באתי אחרי המכות, כאילו, שלא נראה, מהכיוון של החדר של הבנה, מישהו פירק אותו. ואיננו מגיע במכות, אתה יודע? ביי, כל הבית איזה הדריקה הזה. בן אדם באמצע הלילה. פעם אחת הוא ישן צהריים בחורף, הוא התעורר, הוא ראה כזה חשוך. ואז הוא אומר, התבלבלתי, ואז הוא שאל, בת שבע? עכשיו זה לילה או אחר צהריים? אומר לו, לילה. אומר לה, איזה לילה? לילה של מחר? לילה של... אז הוא אומר, לא, לילה כאילו עכשיו רק אשכיל לפני כמה שעות, לפני שעה. אז אמרנו, נפקא מינה איזה סדר אני אוחז, כי בבוקר בסדר א' אני אוחז בברוך איזה, ובסדר ב' אני לומד דיון, עכשיו כותב את הספרים. הכל מדבר איתו בתורה, אין משהו אחר, הכל בתורה. רבותיי, שימו לב טוב. עכשיו שימו לב טוב, עכשיו שימו לב טוב. אותם האנשים שהיו טמאים לנפש אדם בארונו של יוסף. ואין למשה רבנו, משה רבנו, למה אני גרה? מה קרה? שנה הבאה! נראה לי זה באחד הילדים ששומרים, זה אחד הנהג הסעות. הוא היה מגיע, שבע בבוקר הוא מגיע למטה מתחת לבית, לא הגיעת בשבע אפס אפס, הוא נוסע. הייתי פגישה אליו בשבע אפס אפס, 28 שניות. זאת אומרת, עשה טובה, אני ירדתי עם הילד עכשיו פה, אני ככה עם הזה, עם הסלקן. הוא אומר, מחר, מחר, זה מחר. לא מחר. אין מה לבד, אנשים ראש מכיר, מחר! נכון? רבותיי, אנחנו גם קצת נתקן על זה. מה הפשעת? הגיע עכשיו פסח. אתה רואה את הרבנים באור, רבי ישנה. חג חירוסאי. אי אפשר להבין איזה עוצמה. ברור שם, מה העוצמה אחי? אם אני אתלקת על המצע, כאילו מה? מה העוצמה? מה העוצמה? אתה מבין? כמו שאחד, אתה יודע, יושבים בסוכה בצהריים בסוכות, ואין מזגן, כולו מים. התעורר איזה חינזון בלי בית, הומלס לידו. רבי משתו בלי לסוכה. ואז אתה מגיע לך בערבית, ואז אתה שומע, רבי ישראי, איי, סוכס, סוכס, אה, למה לא כל השנה סוכס? איזה חג, ימי אהבה, איזה אהבה. מריח כמו חמפה. איזה ימי אהבה. היית את הכי לדעות שלי בסוכה, בטר, יש לך את המזגן, הרב, יש לך מזגן. הסוכה ישר, איזה שרבול, אני איזה שרבול, נעלו לי, יש לי. עכשיו, אנחנו מסתכלים על החגים. בסדר. איננו, כן? ההיסטוריה חוזרת. שם, שם. מכיר את הבדיחה של הרב נסרים, הערבי והיהודי שרבו כמה חגים, כל חג שיש לי כאן בסתירה. אז הערבי תפס יהודי, רמדאן, פסחא, נכבה, טק טק, עשה לו כמה סתירות. יהודי אמר לו שם, שם. אתה מתחיל לסמור, אומר לו, כן, שבת נכנס, שבת נכנס, שבת נכנס, שבת נכנס, הגיע לספירת עומר, 24,000 שבת נכנס, תראה אותו. אנחנו רואים את שבת נכנס, שבת נכנס, שבת נכנס, שבת נכנס, שבת נכנס, שבת נכנס. אויש! זה הבעיה שלנו. אמרתי לכם, בשם מורי ורבי, אבל משלן רבי, למה בשמחת תורה הוא מבקש לקפוץ? הוא אומר, למה יש הרבה ספרים שכותבים את החידושים שלהם על מעגל השנה. יש מעגל השנה, מעגל, יש תשרי, חשוון, כסלו טבת, שבט אדר נסרן, נילה, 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 חלפו, ובואו אלו, לילה, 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 זה נבון. הוא אומר, מה זה מעגל השנה? כל חג זה עולם אחר, כל יום זה יום אחר, כל דקה זה דקה אחרת, על מה אתה מדבר? אומר, לכן לא עושים סיבובים בסביבת תורה, כי סיבוב אתה חוזר לאותו מקום, לכן תקפצו למעלה. להגיד שגם כשאני עושה סיבובים, אני עליתי בדרגה, אני לא עושה סיבובים רגילים, זה לא מעגל השנה, אני עושה קפיצה! זה לא מחול רגיל, אני עושה קפיצה. רבותיי, מי שאין לו ערך למצוות, קיימתי, לא קיימתי, זה נכון סבב. אז הוא אומר לבחורים, רבי שטיין, זה כמו שאתם קיים מאוחר ומרגישים צער. שתפסת לו איזה צער הכי עליו. לא, איזה כיף זה שכולם מרים את השני. איזה קמח כבוד עליו. הוא לא עובד במעבר. מה אתה מדבר? איזה צער. רבותיי, מי שלא יודע מה זה ערך של מצווס, הוא לא יודע מה זה ערך של המצוות. אז לכן, אין לו צער. אבל אדם שיודע מה זה ערך, מה שאומר את הגמור, ערך הגיגה, דף ט' עמוד א',
מעוות לא יוכל לתקון וחיסרון שלא יוכל להימנות אדם שפספס קריאת שמע ותפילה פעם אחת שאין תקנה לזה, גם שיש נדבה והשלמה מה שכתוב אברהם בסימן כופחר וגם בסימן צדיק ד' זה לא זה, זה לא זה, זה לא הגשמה של ההתחלה כמובן שיש דיבד, מה אני יכול לעשות? כמובן אני כותב בדרושים שלו גם אדם שפספס לילה אחד בתאיר זה כמו אדם שפספס קריאת שמע לא באת על השיעור היום, אני אשלים את הדפים מחר, אותו דבר, כי אם אתה יכול להשלים, אז מחר יש לך חיוב להשלים לבד. כי אם מחר אתה יכול ללמוד שעתיים, אז חלטרו, זה טענה עליך שאתה יכול שעתיים, נכון? זה לא זה. מי חי את זה? אדם שהוא שפל רוח. ואיש משה ענב מאוד. ורבי לויטס איש יבנה אומר מאוד מאוד. משה רבנו שיש לו את השלוש מאוד. כל אדם. יש לו שפלות רוח, הוא חושב על הקבר. מה אני אביא לקבר איתי ביחד? מה אני לוקח איתי לקבר? כל אדם כזה שיש לו את זה רבותיי, כל מצווה כואבת לו. הרב שך פעם ראה אברך שאיחר לתפילה, הוא תפס אותו ואמר לו, אתה יודע צדיק? אני איחרתי פעמיים בחיים לתפילה. פעמיים, רבותיי, בן אדם בגיל 100. ובפעם הראשונה לא אכלתי כל היום, לא תענית, לא אכלתי לאכול במוצר. בכיתי הרבה באותו יום והתעלפתי באמצע היום. אבל בפעם השנייה אתה יודע מה זה הרגל. לאכול לא אכלתי ובכיתי הרבה אבל לא התעלפתי. אני רואה אותך ככה, כל המאחר לתפילה, מדלק פסוקי דזמרה, מדלק בורחו, מגיע ככה, אתה יודע, אתה צדיק, מה איתך? רבותיי, אדם שהוא שפל רוח, שהוא מאוד מאוד זוכר תמיד את התקוות אנוש רימה, הוא תמיד חושב, אני לא רוצה להפסיד כלום. אני לא רוצה להפסיד. משה רבנו כביכול היה לו עוד מאוד אחד לכן האנשים הללו שבאמת מהם לא קימו את הפסח הייתה להם טיינה מה אנחנו שלא קיימנו פסח פחדו שהם יגיעו עכשיו לרב כדי בסדר לא נורא שנה הבאה לכן הם באו דווקא למשה רבנו שמשה רבנו אין לו מאוד מאוד יש לו מה? יש לו מאוד מאוד ועוד מאוד אחד שתמיד עשו יודע מה זה תקוות אנוש רימה הוא יודע מה זה הפסד מצווה אחת לכן הם באו למשה למה נגרע? לכן דווקא לא שכואב לנו עליו, הוא שאתה יודע הרי אתה יודע, אתה מבין אתה יודע ומבין אתה יודע ומבין מה זה ערך של מצווה, רבותיי שרבה בחורים לילה סדר אלף לא הייתי אתה יודע מה הפסדת ארבע שעות של דרך, אתה יודע מה שלוש וחצי סדר ב' ניגשתי פעם לבחור בסדר ב' לא משבר ולנו יש הספקים מסודרים, יש לנו שתי מסלולים בישיבה, דף החצי ביום, של אחרי צהריים, ודף ביום. ניגשתי לבחור, אפילו לא פתחתי גמרא. מה, אני לא... אין לי כוח שיגר. קורה. רבותיי, והוא נמצא במשבר שהוא נמצא. והוא לא מאמין שיכול לפתוח את הגמרא בכלל. הוא רואה את כל החברים שלו שטייגן אש. הוא בכלל מרגיש כמו איזה נעלם, וכולם כאילו בתחרות, אין לו רוצים את הדף החצי, והוא רואה, הוא נעלם. אפילו לא פתח! אמרתי לי, אני כועס עליך, הוא לא שואל למדע, שלא פתח את הדגמור, אני כועס עליך. מה הרב שלך, אני לא עושה את הרב, אני לא יודע, לקם, אין לי חייש, אני כועס עליך שלא ניסית! למה הפסדת? שהם הגיעו אותם עצמאים, רבותיי, הם היו צפיים לנפש אדם. אז התעסקו בעולם של יוסף הצדיק. הוא אומר, נכון שעסקנו במצווה, אל תנחם אותנו שהיינו במיטתו של יוסף הצדיק. כן, הרבה כאלה, אני תשמע, הייתם במיטתו של יוסף הצדיק, זה גם טוב. באנו למשה רבנו שלא אין לכם אותנו, תשמע, הייתם עסוקים במצווה. מה פתאום מצווה? הפסדנו מצווה. אה, עסוקים, לא משנה, הפסדנו, רוצים את המצווה הזאת, לא מסידים אותה. שום מצווה. ואין למשה רבנו. רבותיי, לכן הם באו למוישה, אבל אני חושב, יש בזה קצת יותר. קצת יותר. זכרנו את הדגה. אומר המדרש, זכרנו את הדגה, זה נרות שבת. נכון שגם שבס וגם דגים זה בסדר ומה פשט? זכרנו את הדגה, זה נרות שבס מה פשט? אז ראיתי הסבר אחד שכולם שואלים, זכרתם את הדגה? היה לכם מן בן אדם אוכל מן, חושב על דגים יש לו דגים, לא נכון? אלא מה רצו בני ישראל? לראות את האוכל, לראות רצו לראות אתה יודע, אתה אוכל דג ולא רואה את הדג רוצה לראות את הסולומון ככה פתוח, יפה כמו בטישים, זה חבל הזמן גדול כזה ענק 250 איש לגעו בזה עם הידיים. לא בבית, ועוד, את כל אחד אשר אוהב. איך אתה אוכל חלה עם דק ורוטב, אתה לא רואה את זה. כל בחושך. כמו שאתה מדמיין. עפתי באוויר.
יש בזה הסבר. כולם כותבים את זה, הרמב"ן כותב את זה. רבי נחמן בן כותב מרן אומר שעיקר תאוות האכילה זה בעיניים. כל תאוות האכילה בעיניים. זה בן אדם מגיע הביתה, רעב. אשתו אומרת, אין אוכל היום. מה יש מלוח? אמר לו את המלוח אם אתה מניח כמו זה שם. והגבניות ידעו כמה אתה עושה, בא לו לאכול את התימנים במתיקות. אבל עשי לי ארבע כאלה תימנים, אתה יודעים? אחרי אחד וחצי נחנק, מה קרה? בגלל הגומות הוא רצה יותר. זה הכל בעיניים. תראי, ישראלים באים למלון, 15 דוד ביום. תעמיס. תעמיס. מה המיסים? אבא שלי אמר לי, היה בבית מלון, אומר, אנשים צלחת, צלחת. אומר, הם אכלו לפני שעתיים. ראים דברים טובים והכל בחינם. טק, טק, טק. מה זה? אתה יודע, זה היה אכילה בעיניים. אתה יודע, אדם רואה את הלפה, עם מסוף המיץ הזה, אתה יודע? רואה את המיץ הזה שמתגלגל בסופה של הלפה? מתלף לפלוי עם אמבטו. ויבוא לנו חוב ולנוקסו. אוי מי יחיה משמואל. וחיטים ביד שבקסים. מרביץ אותך. למה? בוא תאכל את זה נראות לך בלי לראות. לא, אני אגיש בקסטרות. אתה מכיר את זה שבזקן רואים אכלו בוקר צהריים? התפריט. התפריט המקורי. בישראל. נראות שעה בסלם המדיקים. למה? שנראה את האוכל. אתם מכירים את הגמרא, מסכים ובזיין עמוד ב' אין קידוש של המקום סעודה, וככה פסק גמרא בסימן רשע א', יש מרן עוד בסימן רשע ג', שאין קידוש אלא במקום נר. לא רק שאין קידוש אלא במקום סעודה, אין קידוש אלא במקום נר. מה העניין? חלק מהם נקשב בסדר לראות האוכל. עכשיו במובן המדרש, פגע זה מדרש, נכון? זכרנו את הדגה, זה לראות שעבס, מדרש עכשיו לא בליעה בכלל, נכון? הכל מצוין. למה? כי אין קידוש אלא במקום נר. זה לראות את הדג, אחי. זה כאן נפמוס. נפמוס אותו לגן של עצמות. עוד עד כאן. זכרנו את הדגה. התחלנו עם המחורצ'יק הזה, כן? שאומר שהוא לא מסוגל. אני זכרתי יהודי שכן היה מסוגל. שמעתם על אוריזון, כן? בטח. רב יוסף יאמר, אחים יקרים, אם יש אחד בלמד וב שאני מכיר, זה אוריזון. ממרה, ברכות. וביומה פייבב. פייבב. רב רחון למד ג' במקום למד ד' שבעלי תשובה עומדי אחים יקרים צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד וביומה כל העבירות נהפכים לזכויות ואז הוא אומר אורי זוהר עשה הרבה עבירות והיום הוא לומד תפילין בתעלי דיבור, ובלילה הולך בלילות הולך להביא ילדים לרישום בלב לחים. אומר, אם יש אחד בעל המטווח שנראה לי שאני פתוח עליו, זה אורי זוהר. הרב יוסף יאמר. לא רוצה להגיד לכם שאל אביך ויגיד חזקי לך ויום גולח, מי זה היה אורי זוהר? כי אתה שואל אותי שלא. ועדיף שגם אביך לא ראה את זה. סתם לא ראה. אתם יודעים איפה היה נמצא? כשהוא חזר בתשובה לטלוויזיה הישראלית החינוכית חינוכית לא הבינו מה? אני חושב שם גרוע, אני גם הייתי מתלונן אם הייתי שכן לא, הכל שלו שלך מה? רציני? זה אופר לוי, אתה יודע, זה בסגנון, אתה יודע, חוזר בתשובה, היום, מחר נעלה מה יהיה, זה אופר לוי, זה בסגנון, זה מתאים לו לעשות תשובה, מסורתי וזה, אתה יודע. עד היום, יש
שבאת להופעות, אתה יודע, ברוך אתה אמונאי, איש הכול, אני עושה, הוא לא עושה, תגיד, זה ספרדי, אתה יודע, אבל הוא יזרות, אשכנזי, מה? אשכנזי חילוני מטורה, כאילו. כמו שאתם סאטמר, יבוא לדיק את המשרה ביום עצמו. לא האמין, הוא אורי זוהר. זה לא יודע, איזה ברקן, ספרדי, כאילו. ביי, זה אורי זוהר. לא האמין. אם זה חזר בתשובה רבותיי כולם, אני, לנו בשכונה היה אחד רבותיי, שהוא לא אורי זוהר שמוכר. אבל רבותיי, בעתי הרבה יותר גרוע. אנחנו היינו ב-10, נכנסתי לפעם לבית, רבותיי, כל הבית חרבות, כוכבים של הנינג'ה, בוצ'קו. רבותיי, הוא היה ב-10, מפרק אנשים בני 20-25. הוא כתב על הבית שלו, הפושע הכי גדול בעולם, הוא היה לו חלום להיות הפושע הכי גדול בעולם. והוא הגשים את החלום. בגיל 15 כבר. בגיל 15 אנשים, אתה יודע, אנשים תותחים רעדו ממנו. אתה הגיע לגיל 18, 19. מתחיל להתחזק. הוא בא לרב, אמר לו, מה אני עושה עם כל החלומות שלי, אחי? יש איזה כיוון גם בתורה משהו, אתה יודע, אולי שליח של הסנהדרין משהו? חולון זה יום בעל התשיבה, חולון זה פעם באו מיסיונרים לישיבה. אז מישהו בא, מה חדש מיסיונרים? בעל התשיבה אחת כאן יופי, השתפח שמולה. אומר, איזה 3 שנים לא הבאתי גרוף למישהו, יש לי גירודים בידיים, אחי. אם אתה יודע, זה בעל התשיבה, אני מלך להרוג אלגנט, אני מלך להשפיץ וזה, אני ראיתי אחד בעל התשיבה, תופס מיסיונר לפנים שלו. אני אשפיץ של שבת. אומר, איזה יופי, אם יש לכם עוד מיסיונרים, תגידו, אם יש עוד מיסיונרים, תגידו להם, זה הכתוב. כמו אנשים מחכים להם באהבה. אני באתי ואני שמח שמולד, מיסיונרי, מגלל לי עיניים אחרי. שימו לב, אני הכנתי יהודי, אמרתי לך, יוז, שיא הטומאה. אתה יודע, אותם הוא היה אוהב בתור ילדים בשכונה, אז כאילו היינו מרגישים טוב לידו. אבל יש אנשים עוברים לידו, רבותיי, הוא רואה את משקשקים. מה קורה שם? אני אפשר לבודד רבה שם. אני זה זה מה שעושה את הבלגן עם השכנים נראה לי. מה משדר לשם? ליעל משה לסעדה שם. בעינינו. שימו לב. ממשיך. אתה הגיע, הגיע היהודי הזה, חזר בתשובה, יום רודף יום, פתאום אתה רואה את החביב עם משקפיים של הרב צדקה, סוודר של הבן איש חי, כפכפים של הרב כדורי. היום הבן אדם הזה, רבותיי, מה זה אתה לתוך? יש לה להתקרב אליו בכלל בידיעות, ברמה של ידיעות, לצדקות, ומכיר קהילות ברבים. זה בן אדם שלא האמנו עליו. כשהוא היה בגיל 15, הוא לא היה, הוא נמצא בשיא העולם של הזוהמה, של הפשעים, והבלגן, וההסתפקות, יש לו תיקים במשטרה, יש דבר שמולד, הוא כמו קלסרים. כמו ברבנות, אינטרס, הוא בהתר, מסר מחלה. לא תספר לי מי אמר לך שאי אפשר לצאת מזה. תשמע, הוא בעל תשובה, זה משהו אחר. אני כתבתי את הצ'ונט. הצ'ונט קצר השירות. אתה אומר, מה זה צ'ונט כזה כתוב? אני אפשר לצאת משם. אני רוצה לצאת לאט לאט. כמה אתה רוצה לצאת לא מצליח. זה כמו לאכול קיגל קאר. אוכלים את הצום. תספר לי, מי אמר לך שאי אפשר לצאת מזה? אתם יודעים כמה אנשים צדיקים אני מכיר שהיו בשיא הטומאה ולא בשיא הטהרה? רבותיי, יש יהודי שהוא חזר בתשובה בגיל 21 והעיד עליו הרב דוב קוק שהוא ראה את הפנים שלו, הידוע הזה כבר בגיל 50 הוא אומר, אני בטוח שמאז שהוא חזר בתשובה הוא לא הרהר באישה, הוא אומר, על הפנים שלו, הוא לא הרהר באישה. בוא תגיד לי מי אמר לשני כזה דבר, בוא כאילו, כי אם כן, אז בוא נצרוק את התורה, כמו ש... מה, אם אין תקנה, אז מה, כאילו, מה, באתי בשביל לעשות עבירות, כאילו, בלי בחירה? כי מה, בגלל זה, אני, מי אמר? חברים שלי בישיבה רואים סרטים, מי אמר שאני יכול בלי? מי אמר, אז כאילו, מי אמר שהתורה אמת, ומי אמר שמשה רבנו הביא תורה? אולי עבדו עלינו, אולי זה מוחמד, מי אמר? מי אמר? אז זה אני, מי, בוא תגיד, מי אמר לך שזה אתה? באומנות כמו באומנות אין דבר כזה שאין דבר כזה. ג'ונה, אין
דבר כזה, אין כלים תורה. עכשיו שימו לב טוב. זכרנו את הדגן. רבותיי, אז זכרנו את הדגן, מתחיל משה רבנו, למה בא למשה רבנו? זה עבור שחי לחסר לי עדיין להשתים את הדגן. למה דווקא בא למשה רבנו? אני את הפסטים שאמרתי, פסט שקשור אלינו עכשיו, להם דבר כזה, שאין דבר כזה. באו למשה רבנו, משה רבנו אלף קודם פרו, משה רבנו צדיק, כדור פרו זה יצר אורי. מה היה ויכוח? הוא אומר, פרו, לך, לכו נא הדברים, כי יודע אתם מקשיב, לך. הוא אמר למשה רבנו, מה? מחילה, בוא גמד, בוא. שמע טוב, פרי. כן, מזה. שמע טוב. בינערנו וזכנו אליך, אז כולם, כל הספרים מדברים, לא מדברים, כל הספרים אומרים שפרו אמר, תשמע, החבר'ה הגדולים הלכו, אין בעיה, והצעירים לא, נכון, זה פשט לכאורה. ואמר לו פרו, לא, אצלנו בעם ישראל, גם הגדולים וגם הצעירים, נכון, גם נערנו, לא רק הזקנים, אלא גם הצעירים. אני חושב הפוך. אני חושב, פרו אמר למשה רבנו, קטע גברים, אברכים בני 20, 25, אל תיקח את הילד כבר בני 50, הם כבר לא יהיו בחיים תמיד חכמים וגדולים בישראל. יעבר עליהם כבר הכלח. ועדין, קח את אלה שעדיין אין להם הרבה ניסיונות, הם עכשיו עדיין גברים, אבל אלה שכבר, אתה יודע, נופל, קם, נופל, קם, נופל, קם, קם, נופל. גם בחורים כאלה של הישיבה שאומר, אני אעשה חיזוק ונופל, אני אעשה חיזוק ונופל, אל תיקח אותו, למה? הם כבר זקנים בעבודת השם, הוא יכול להיות בן 16, אבל הוא כבר זקן, כי הוא עבר מלא נפילות, הוא עבר מלא נפילות. כדאי שמישהו ינתק את זה שם. נעשה סתם רעש, לא בלי טעם. אה? אתה בישבים? שדל, תפתח את זה ככה. בגלל הרמקול, בגלל הרמקול שמים פעמיים. אה, הבנתי, אני בסדר, זה לא, אם נסגור את זה בסדר, רק בסדר. הוא אומר שאם נסגור את זה בסדר. אז אל תיקח. זאת אומרת, רבותיי, פרעה, זה יצר רע, שבחור ישיבה רוצה להתחזק, ועוד פעם נופל, שהוא נפל באיזה סרט בשיא 2 שלו, ואת אומר כשר, ורוצה להתחזק, אומר לו פרעה, הולך, עזוב, עזוב. הבחור צ'י כזה שהוא גבר, והוא עדיין לא נפל בזה, שירף. אבל אתה נפלת, קמת, נפלת, קמת ופגמת ואין לך תקנה. כי נפלת, שנינו יודעים שנפלת, והבטחת, כמה הבטחת, ולמדת תארת הקודש, וקראת תיקון הכללי, וקראת המשתויות, ועשית תיקון של המגיד, אמר לבית יוסף. רבותיי, זה ברור. זקנים לא הולכים. צעירים עדיין אין להם הרבה עצרה, הכוונה, תחילו, תן להם ללכת, אבל מי שכבר נפל, אין להם תקנה! אמר לו משה רבנו, צדיק, צדיק, תרגע, צדיק, צדיק, סבל עם אמא שלך, זה הצדיק. צדיק, בינערנו, בזקננו, גם זקן אצלנו הולך. רבי נחמן ברסלב אמר, אסור להיות זקן בעבודת השם. לא קם. יש מניין? יש פה איזה מניין זליז? יש פה איזה מניין בבורחו? יש לא מבין. פרעה, את זה הוא רוצה, מה הוא רוצה פרעה? פרעה לא יכול לסבול שבחור מתחזק וקם, אתם יודעים מה אומר נעמי למלך? השם יפון צדיק וקם, מכירים את זה, נכון? מה העניין השם יפון צדיק וקם? הוא אומר שבע ידוע, שבע הטבע מעל הטבע. הוא אומר, אם אדם רוצה לדעת אם הוא צדיק או לא, זה רק אם הוא קם מנפילה שהיא מעל הטבע. לכן שבע יפול צדיק וקם. דע לך, אם אתה נפלת, לא אומר שאתה צדיק. וכמו שאמרתי לכם, השם הבא השם והקדוש, כל אומר כתב ועשוב וכתב ועשוב, וגמור השם בפי וו, ויאמר, אין מספיקין בידו לעשות תשובה, אומר הבעל שם טוב, אין ספק שיעשה תשובה. הכתב ועשוב, אתה נפלת וקמת, עוד פעם נפלת וקמת, אין מספיקין, אין ספק, אתה תעשה תשובה מלאה, אני בטוח. ואומר הבעל שם טוב על הגמור בבקם הדפנון, כל אומר הקדוש ברוך הוא ותרני ותרום מאב, מי שאומר שהקדוש ברוך הוא מוותר עליו,
הקדוש ברוך הוא לא מוותר עליך, לא מוותר על אף יהודי. הקדוש ברוך הוא לא מוותר, אם הרב אלבז לא מוותר, אז בטח שהקדוש ברוך הוא, כל מה הקדוש ברוך הוא מוותרן, כי הם יוותרו מאף, אין ויתורים. הקדוש ברוך הוא לא מוותר על אף אחד. אל תפיל את האכזריות שלך על עצמך על הקדוש ברוך הוא. כשתחזר לעצמך ואתה לנדך, בלעת ולעז. אל תפיל את זה על הקדוש ברוך הוא. לכן, אותם מטביעים לנפש אדם למי באו למשה רבנו, משה רבנו. אנחנו לא בגילוס זקנים, כבר נפלנו, היינו כבר טמאים. אבל היה אתה אמרת לפרעה שגם זקננו, גם אדם שהפסיד, אין דבר כזה שאין תקון. אין דבר כזה שאין תקון, לכן הם באו דווקא למשה רבנו, כי אתה אמרת שיש תקון. אתה אמרת לפרעה בן אהרון מסכננו נלך! אז נכון שהיה לנו אוויר, כביכול טמאים לנפש אדם, ואתה יודע, אתה אמרת שיש תקנה, לכן מבקשים משה רבנו, אתה תביא לנו תקנה פסח שני. שימו לב. זה הפשט, זכרנו את הדגה הזה לראות שבס. זה הפשט. אני זכיתי לראות את מורים הרבה, אבל הכי הרבה את הרבי פרנשטיין. כל שבס, הבן אדם כאילו כמה צפחים מעל הקרקע. אתה אומר, למה אני לא מרגיש את זה אני? ואמר את זה כבר אמרו שלפי ססו, בי זה עבר לרנטה במאמר תשובה בהתבוננות בתעלת הקודש לו, זה מאמר תשובות סגוליות. למה לא מרגישים שבס? כי לא עושים מכון, הוא אומר. שבת מסוס ליבנו נהפך לאבל מחולנו, אומר הבוי של המסעזר, שבת, שהייתה מסוס ליבנו נהפך לאבל, אז זה יכול להיות, אומר מחולנו. בגלל המחול, בגלל זה אתה לא מרגיש שבס, זה הבוי של המסעזר. יש לי פשט אחר. אבל לא עולה מסעזר. זה מה שדיברנו. שבת בא שבת נכנסת, שבת נכנסת. זה הטעות שלנו. זו הטעות שלנו. ביסר, זו הטעות שלנו. עוד הנה מחר שבת. שבת. הרבי מלילוב. היה מקדש בשעה לשלוש בלילה. לפני כן אומר, מלך מלכי המלכים, עד שלום. זה לא יכול לקדש בדבקות. אתה יודע שרב נחמן ברסלב, רב נתן ברסלב, בא לרב, איך הוא הכיר את רב נחמן ברסלב? בא אליו בליל שבס. הוא ראה את הבן אדם תופס את הכוס של הקידוש, ולא יכול לקדש. ולא יכול לקדש. ראה אותו אדום, אחרי שעתיים, יום השישי ויכול לשמוע בארץ זכות ועם. מה קרה? הוא אמר לרב נתן, התביישתי עם הקדוש ברוך הוא, כתוב שאדם שעושה קידוש הוא מעיד, מה שכתוב במשנה ברורה בסימן ס"ח, מביא את האמיתי ואת המחילתא, שאדם שעושה קידוש הוא מעיד, עם הקדוש ברוך הוא ביחד, אל תקרא ויכול אליו ויכלו, מעיד שמיים וארץ, כי מכל הקדוש ברוך הוא בירת העולם. אומר, אני מתבייש מהקדוש ברוך הוא. אדם אדום. רבי נתן יצא עד הנהר בורק, שם בברסלב. אז הוא שר את השיר המפורסם. בברסלב בוערת אש, עבר אותה בליבי. אוי נאי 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 בברסלב בוערת אש, חבר אותך בברידי. בברסלב בוערת אש, יש ביהודי בוער באש, שיהודי בוער באש, אך אמר רב דוד משה מקריצ'נף, שפעם הגיעה איזו אישה אחת שהרופאים אמרו שאין לה תקנה להביא ילדים לעולם. אם אפשר לצאת מהדלת ההיא, תחילה. הדלת ההיא סגירו כאשר לא יעפו את זה. נכנס לייצא ונצא להיכנס, רק נעשה את ההיא תהיה יציאה. רבי זי, רב דוד משה מקריצ'נף, אמר ריבונו של עולם, אני לא מרבה לדבר איתך על השואה. לא מרבה לדבר על השואה. הייתי ילד שמה.
אבל ריבונו של עולם, את הדוויקוס שהייתה לי, שהנאצים מחשימם היו דופקים עליי את המקלות שלהם, שאני אקח את המריצות בשבס והייתי הולך פחות פחות נער בהמס, לא הולך לילד שבת, והייתי שר כל מקדב בשביעי, כבה ברבבוי לוי, כבה בוי לשוי מרשבו. את זה ריבונו של עולם אני רוצה שתקדיש לאישה הזאת שיהיה לבן זכר, כנגד כל הסוגים מזכתה לבן זכר. הדבקות הזאת שהייתה לי שם במחנה, כל מקדש שביעי, מכות ועלות ומריצה פחות מהבאמס, חילול שבס, אבל שם בפני זה שבס עכשיו, אבל תראה את המונח, מה אתם משנה? זה שבס, מה אתם משנה? אני מונח, עכשיו זה שבס. זה קשה לנו. זה הבעיה, הפלומבה, המחול הזה, מה הכוונה? תשמע, עיגול, עיגול. אומר רב ליאור לוי ססו, שבת מסוס ליבנו, אתה יודע מה למה זה אבל? למה אין לנו שבס? מחולנו, כי אנחנו בטוחים את זה כמו מחול. שבס נכנס, שבס יצא, שבס נכנס, שבס יצא, אז זה הבעיה. אין, אין עלייה, אין קפיצות, אין קפיצות, הכל אותו דבר, אין, שבת נכנס, אין, למה, אין, הבעיה שלנו. זה רב ליאור לוי. ביסאי, לא נגמר. זכרנו את הדגה. דג זה שמירת העיניים. בן בורת יוסף, בן בורת עליין, אומרת לגמורה, דקריאה לעין אלא עולה עין. ואמרתי לכם בשם הקבר נראה בסבר אחד לברכה, שאלה מוכלים דג בשבס. דג זה כנגד שמירת העיניים. יהודי בא לשולחן בליל שבס, צריך לראות כמה שמרתי על העיניים בשבס. כמה הלכתי אחרי מראה עיניי, הדג הזה מזכיר לו, וידוע שהבעל שם טוב הקדוש ביקש מהחסידים לאכול רק סולומון. למה? כי הסולומון לא שוחה נגד הזרם, הוא שוחה נגד מפל. נגד מפל. באו למחסידים, אמרו לו, רב, כל שבוע סולומון קשה, כבד עליו, אחי. רצו לגוון קצת. נעים סולומון, אבל כל שבוע. כמו אותו אחד שהגיע להתארח. תביא לו בעל הבית, תביא לו את המוחה אדמה ביום ראשון, וברוך אתה השם, ברוך לי אדמה. יום שני, תביא לו צ'יפס, ברוך אתה השם, ברוך לי אדמה. יום שלישי, גוגל את המוחה אדמה, לא בסדר, ברוך אתה השם, ברוך לי אדמה. גלגול של בטטה זה הבעל הבית, זה לא משנה. יום רביעי, תביא לו גם, תראה, ברוך אתה, ברוך לי אדמה, כן, היה שואל שלך. יום חמישי, תביא לו גם, תפוח אדם עמודי, ברוך לי אדמה, ברוך לי אדמה, תכנס גם אתה לאדמה, הגיע יום שישי, אמר בטח עכשיו זה להפתעה, הכיל אותי, קרא אותי בשבוע ועכשיו יהיה שבס, קיצור מגיע בשבס רביסה אחרי התפילה הוא רואה שם נציגות של תפוח אדמה, קיגל, שיפסים, תפוח אדמה תראה, הכל תפוח אדמה הוא התעצבן, אמר זה תפוח אדמה, השם אלוקינו לכולם שהכל יהיה בדברו מורה פרי אדמה, אמרו לו, כתוב במורן בראש בית על היוצא מהאדמה, מברכים מורה פרי אדמה היוצא מהאף, אי אפשר מורה רבי סלומון טעים, אבל כמה אפשר? אמר להם, יהודי צריך לשבת בשולחן שבס ולראות אם הלכתי נגד הזרם בדור שלנו, אומר הבעל שם טוב, בדור שלו, זה לא נגד הזרם, צריך נגד מפל. בדור שלנו, אמר הבעל שם טוב, הוא אמר את זה אז, בדור שלו, לא מספיק לשרוד נגד הזרם, צריך ללכת נגד מפל. רבותיי, רבותיי היקרים, די זה שבירת העיניים. די זה שבירת העיניים. רומזים לאדם, איך ששמעת על העיניים כל השבוע, ככה יראה השעה בשבילך. ולכן בקידוש יש עין תיבות. גם רומזים לאדם, עין תיבות. ולכן מקשים על היין. יין זה גם גימטריה 70. זה גם רומז לעין. כל עין. ולכן אומרים, אמרנו למלאכי השרת שבאים, בואכם לשלום, בוחלי לשלום, ואז צאתכם. למה צאתכם? למה? המלאכים מרוב הקדושה של שמירת העיניים נשרפים. צאו, צאו מהר. אתם לא יכולים לעמוד בקדושה של יהודי שמר על העיניים. רבותיי, מה זה לראות שבס? כמו אומרת שבס כבד, מרן מסימן סמך, רבי יהודה בר אילאי, היה רוחץ מחמין בשבס.
מתעטף בציצית. מרקל השבס. מרקל השבס. יושב במרפסת ומחכה לשבס, לומד, כן? יוי שבס, אוי יוי שבס, אוי יוי שבס, קוידש, נו מה היה שם? מסבירים הספרים הקדושים, הוא היה מוריד דמעות, רוחץ בחמין דמעות רותחות, מה שאומר הזוהר, שאדם יורד עוד דמעות, שישים את הדמעות האלה למצח, זה סגולה גדולה, ככה אומר הבר על הרת המטרת הקודש, שם הזוהר. דמעות רותחות. ורבי דבר גילה היה בוחר, ריבונו של עולם, הנר שבס הזה, זה רומז לקדושה. נר שבס הזה עכשיו, שבס, הרי כל העיקר השבס תלוי בשבירת העיניים. והוא היה בוכה על הקדושה, וככה אמר המשתברו בסימן הסמך, שהאדם לפני שבס יעשה תשובה, ולא ייכנס לשבס ככה עם כל, איך הוא אומר שהמשתברו? לא ייכנס עם בלוי הסרבות של חולת העבירות. זה הלשון של המשתברו פחות יותר. מתי זה שבס? זכרנו את הדגה, זכרנו את הדגה, מה אפשר זכרנו את הדגה? שימו לב רבותיי, אני מסיים כבר, שימו לב, יהודי מעשן כל השבוע כמו קטר, מגיע עכשיו וזה לא מעשן, למה? כי שם איזה בירי חדוש, זוהר אומר, אני מבקש לא לצאת מהדלת, מי שנכנס, נכנס, לא לצאת מהדלת הזאת, תראה, לצאת מהדלת השנייה, שם בסוף, תחילה. תחזיק את הידית, תחזיק את הידית, שאף אחד לא יפתח שם. כל שנייה, תחזיק את הידית, חבל. תחזיק, תחזיק את הידית. שבס, בן אדם מגיע בשבס, כל השבוע מעשן. מגיע שבס, הוא לא מעשן. מוצא שבת, הוא מתחיל לדעת. חפש. שבס, לא, מה קרה? שבס. אומר הזוהר, שאין כוח לבריאה לעמוד. רק שהוא תשמור ברד הבריאה לשבעה ימים. מי נותן כוח לשער השבס? ככה אומר הזוהר, תשמור יביאה בשבס, שהשבת יש לה כוח לכל השבוע משבת. שבת מביאה אדם כוח לכל השבוע. שבת בורא כביכול את הבריאה מחדש. שבת זה בריאה חדשה. רבותיי, שבת מרמזת לנו. כמו שאני בריאה חדשה, גם בשמירת העיניים נראה לך שאין תקנה, ודאי שיש תקנה. שימו לב טוב לשבת היסוד. שימו לב טוב ליסוד. מה אמרנו? זכרנו את הדגה, אומר המדרש, זה נרות שבס, תירוץ רד הבנו. אני חושב תירוץ אחר, זכרנו את הדגה, היהודי אומר, ריבונו של עולם, דק לשמירת העיניים. זכרתי פעם את הדורות שאפשר, שם בדורות האלה, אפשר לשמור על העיניים, את הדורות האלה, של מטבל חרש, של קדושי עליון, שם היה אפשר לשמור על העיניים. שם התנאים והמוראים האלה, כוח לשמור על העיניים, זכרתי את הדורות האלה. זה צדיק, אם שבס יתבטל, אתה צודק. אבל כמו ששבס, אתה רואה שהיא הופכת אנשים, בן אדם שלא מעשן פתאום, בן אדם שמעשן פתאום לא מעשן, בן אדם שכל הזמן עצבני פתאום בשבס הוא רגוע. שבס זה בריאה חדשה. שבס, כל המהלך שלה, היא בוראת כל העולם מחדש. שיתבטל שבס, תתבטל גם הבחירה שלה בשמירת העיניים. זכרנו את הדגה, אל תזכור את הדגה הצדיק של הבא. גם עכשיו אתה יכול לשמור על העיניים. זה נרות שבס. אני רוצה להגיד משפט, אני מסיים. אז בעצם יוצא שלנו יש תקנה. אז מה קורה? למה רואים שזה לא עובד? כמו שביום כיפר, אין יצר הורא. אדם יש אנשים שעושים עבירות ביום כיפר ולשון הרע, הם קוראים לו. בן אדם עכשיו שומר על בנק, אני שומר על בנק עכשיו. יש לי בנק, אני שומר עליו. בא איזה גנב מפורסם, אני אומר, קצת דיבור רגע, מה? הוא אומר, אני שומר, כנס, אתה בסדר. הוא לא ייכנס. יש שומר, קראת לו, מה אתה רוצה? יש שומר. שמע, שם לי שומר, שמירה, הבטחה, שמירה כהלכה גם. בגלל זה גם הוא. למה? כי הוא קלע לו. רבותיי, אתה קורא ליצר הרע, אתה מבין? מה קורה פה? מה קורה לבחור? מי שחושב שאין לו תקון זה אפיקורס. זה אפיקורס, זה הרצל. הרצל, עם הפרק, וזקן בלי כיפה. זה הרצל, זה בן גוריון, גם הקהל. עם ההלוואות בפוני, בלי ריבית. מי שחושב שאין לו תקנה, רבותיי, זה אפיקורס. אתה יודע מה הבעיה? שאתה קורא ליצר הרע. בוא אליי, בוא למחשב שלי, בוא, אתה... עשה לו איך, אתה עושה מלמד שלא, שינה, תזרוק את הכל. לא מסוגל, זה כפיר, אתה כופר. אתה קורא ליצר הרע. רבותיי, צריכים לשים בעיניים שלנו עכשיו עולם של רוח,
כי אם עכשיו דיברתי על מיסיון, אם יבוא לכאן בן אדם עכשיו 10% מיסיונר, 90% חרדי, צ'למנס, אבל 10% מיסיונר, אני בטוח שיפרקו אותו מכות. מי שהרבה זמן גירד לו הידיים, כמו שדיברנו מקודם. ולפחות יסתקו אותו. כשנכנס כאן בן אדם עם אייפון, אולי 10% נשאר מהקדושה, 90% הוא בקליפה, רבותיי. למה אנחנו מתייחסים אליו כמו איזה אחד מסכן? כמובן לא להרביץ, כן, בלי מכות, בלי אלימות, בלי ריקות, בלי זוויתות. אני מדבר שאנחנו נבין לעצמנו. חס בן אדם עם אייפון, עם גלקסי, עם מוגן, עם תפוגן, מיץ מטוגן, מושגח, מפוגח, בטבח, כל זה. רבותיי, זה אנשים שנמצאים 95%, 99%. זה לא שאין להם את הקונה, מה שגדולי ישראל אמרו שאין תקנה, הם קוראים לה לחוסר את הקונה. הוא יכול פשוט לעזוב את זה, הוא לא מאמין שהוא יצליח, זה הבעיה שלו, באפיקורסות, זה הבעיה. אתה קורא לזה צדיק, אתה יכול לעמוד את זה. ככה אמר הפיקר, לבן של המצביר, אנחנו ראשים של מיר, עכשיו אני זוכרי. רבי לזריד. יש ספר שהוציאו על שמועת העיניים, על זה ששם אחד הדברים שהוא דיבר, בתף עיניים דלת. הוא אומר, ייכנס לבס פדרש בנעיניים 10% מסיון. אני מסתכל עליו. אנשים שהם באייפון, אנשים שהם באינטרנט, בגלקסי, בתומכים, והמדיות, רבותיי, זה 90% יותר. מי הגבר יגיד שהוא לא חוטא? ונופלים שם נפילות של התרסקויות. שבא פעם יהודי לרבי יכול לנסר מלמוד לגמוד רב, למה החבר'ה שלך לא עובדים? למה לא יוצאים לעבוד? וכתוב במשנה ברכות שצריכים לעבוד, אמר לו, כתוב שאם אדם מת, מתו בניו מחמת מילה, שתי בנים שמתו לו, את השלישי לא מלים. זאת אומרת, יצאו חבר'ה לעבוד, שניים יצאו לעבוד ונפלו וקרסו, אנחנו מאז לא שולחים אף אחד לעבוד. מתו מחמת מילה. רבותיי, כמה מתו מחמת הדבר הזה, השם ישמור ויציל. כמה נמחקו וכמה נעלמו. התקשר אליי אתמול הרב מנחם שטיין. אשתי התקשרת אליי, הרב מנחם שטיין מחפש אותך. אמרתי, או, זה אמר לי לא. ואז הוא אומר לי, מטלפון, גיור היה כמה שהוא בא. זה היה גיור. הייתי אתמול בזיכרון. ישנה בחורה, גברת אייזנטראכט. היא מספרת דברים איומים. הרבה יותר מצב שם מאוד אינטנסיבי. הטכנולוגיה שם נכנסה עמוק עמוק בעורקים. היא מספרת דברים איומים, הרבה יותר, אני סומך עליך. כי היא אמרה לי שהיא פעם שמעה אותך. הוא מאוד התחבר אליך, הרבה יותר. ואז ביקשתי שתארו לי מי זה. אז הוא אומר, שואל את האישה, הייתה גם לגב. הוא ספרדי כזה, כיפה שחורה, כיפה גדולה, נלבד, חליפה חסידי, ניטאי, משעד עד 23, ניטאי, חסידי, כמו שזה יפה, אתה יודע, כאילו ארזה. עד שאומר, אף, עיניים, אוזניים, נדעת, כאילו. רבותיי, אתם יודעים מה אני מספרת? היא לא ידעה מה זה פייסבוק. היא לא ידעה. שם הסבירו, בכנס. אותו לילה היא חזרה, היא הסתכלה שם. היא אומרת, איפה בעלה אוחז? היא עירה אותו, התחילה לצעוק לו, בוגד, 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 בוגד. היא ראתה עם מי מתכתב, רבותיי. זה אחד ועוד אחד, זה כל מי שיש לו את זה ויש לו התכתבויות. מתכתב עם כל העולם. התקשרה לאישה אחת מאזור יבנה. ואני אומר, מותר לקחת קומקום מים חמים רותחים לשפוך על בן אדם באמצע השינה? אתה יודע אם הוא נפטר כן? באמת הוא רוצה לסודא את ג'קוזי לפני הפטירה לפני שסמי מגיע לדרבק עליו. באמת אני תודה רואה שפתח את המחשיר דבר כמו דבר, יש אחת שהוא בקשר איתה שנתיים. זה אנשים נשואים, 5 ילדים, 6 ילדים, 7 ילדים. אני ישבתי בבית דין עם רבנים בירושלים שעשו בית דין לטכנולוגיה. ישב שם הרב יחי. אמרו לי, אמרו לי, אני שמעתי אתכם לדבר פה, ברחובות. מאוד נהנתי. אני רוצה לספר לך רק 3 סיפורים. בשכונה בירושלים שם. אני לא אספר לכם את הסיפורים האלה. אני רוצה להגיד לכם שבחלום הכי גרוע שאדם יכול לחלום, שבן אדם יכול להגיע, זה עדיין לא יגיע למה שחלמתם. שאנשים מנהלים חיים כפולים בתור חילוני הכי מושחת בעולם ובתור רם בישיבה יכול להיות. וואו. יכול להיות חילוני הכי מושחת בעולם והוא גם רם בישיבה.
והוא נקרע בין שתי עולמות, והוא מסכן, הוא בוכה, הוא לא יכול. היה מקרה אחד שרק אותו אני אספר לכם. יש לי בעיה, אתם יודעים. לא יכול להשאיר משהו. בן אדם היה מסיים את הסדר ב' שהוא היה מוסר שיעור שם. הוא היה מוסר שיעור בבקיאות, שמורה המתיקות שלו, הוא היה מגיע עם שיעור א', שיעור ב', שיעור ג'. מורה המתיקות. והיה אישור מהישיבה, כי אומרים שהלימוד שלו מביא אהבת התורה. הוא מספר שהוא הלך למאיר אחרי זה, לוקח את הרכב שלו ונוסע למסיבות חילוניות גמורות מהקבוצה שלו באינטרנט. ומי זה הקבוצה שלו באינטרנט? בחורי ישיבה שהיו קשורים איתו בישיבה שהם נפלו בעבר, ויש להם עניין למשוך איתם כמה שיותר חרדים מהקבוצות שלו. יש להם שם עבודה, הוא סיפר עבודה רם בישיבה, הוא סיפר שהוא היה נעלם בשבת לשעתיים, כי שם מישהו רוצה להיכנס לקבוצה הזאת של האנשים מצביעים האלה, בחורי ישיבות. הם אמרו שלא יהיה לנו מצפון על הישיבה של העבר, אנחנו נתכתב בקבוצה רק בשבס. תודה, זה לא בדיוק חולת נפש. המכשיר הזה מעביר לבן אדם מוח. זאת אומרת, כולם שואלים, מה זאת אומרת אין תקנה באינטרנט? זה לא שאין תקנה, פשוט אתה קראת לו. אתה קיבלת מוח אחר, אתה לא מבין? זה משהו אחר, זה לא אתה. כשאתה מחזיק את זה, זה לא אתה. מהראש היה אומר, זה ביטול הבחירה, כמו שיש ביטול הבחירה לטובה, יש גם ביטול הבחירה, אתה לא מבין, זה לא אתה. אנחנו לא צועקים עליהם שהם רשעים ואיומים, הם פשוט טיפשים שלא מאמינים שיכולים לצאת מזה, בגלל זה לוקחים את זה ונופלים, כי זה לא הם. מותיי, אני חוזר לארון, וזה אני מסיים. כתוב בזוהר, אני רוצה לסיים. כתוב בזוהר, שהקודש ברוך הוא ברא את העולם, יש עוד מדרש, היה ממש קצרה. על כן לא יקום הרשעים במשפט וחטאים בדעת צדיקים. על כן לא יקום הרשעים במשפט, אמר הקודש ברוך הוא לרשעים. אני אמרתי כן, אתם אמרתם לא. אני אמרתי כן, אתם לא אמרתם כן. ביס, תשימו לב טוב למדרש האחרון, נתן לי מסיים. אני אמרתי כן, אתם לא אמרתם כן. מה הולך? מה הפשט? מדרש לא מובן, יש זוהר, איזה זוהר, זוהר אומר, זוהר אומר, שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, הוא כתב בכל הבריאה, ויהי כן, ויהי כן, ויהי כן, ויהי כן, ויהי כן, חוץ ליום אחד, יום הראשון, שהוא ברא בו טהור, הוא לא אמר ויהי כן, למה? כי הוא רצה את האור הזה לשים לעולם, והרשעים לא יהיו רשעים להשתמש, רשעים לא יהיו רשעים להשתמש באור הזה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את האור הזה וגנז את האור הזה לצדיקים. ולכן הרב שייקה, ביום הראשון אין ויחל. למה? כי האור הזה נמצא אצל הצדיקים, זה לא שייך לכל הבריאה. זה המדרש מובן. אני אמרתי כן, ויחל, ואתם אמרתם לא, לא מגיע לכם. זה הפשט. על כן לא יקום רשעים במשפט וחטאים בעדת צדיקים. אני אמרתי כן, ויכן, אתם לא מגיע לכם, כי אתם רשעים. לכן אתם אין לכם תקומה, אין לכם את האור של ימות המשיח. זה המדרש. רבותיי, אומר הזוהר, שהכהן הגדול שהיה מדליק את המנורה, אם המנורה הזאת היה לו כוח לשאוב את הוויהי כן של היום הראשון של בראשית, והיה מוריד אותו לארץ. היה לו כוח לשאוב את האור הזה, להוריד אותו לארץ. אומרים הספרים הקדושים, זה הפשט אצל אהרון. אהרון היה לו כוח להוריד המנורה. והיה עסקן! אהרון דאג שגם עכשיו, שלא יהיה הבדל בין יום ראשון, שני, שלישי, כולם יש להם ואיכן. והיה עסקן אהרון מלמד שלא שינה בין הימים. גם ראשון, שני, שלישי, לכולם יש כן. ועסקן. זה מתוק בדבש. והמסר שאין, אני השם לא שניתי. אין דור שעבר יכלו להתמודד והיום אין התמודדויות, מי יכול לעמוד? היה עסקן אהרון, גם בדור שלנו אדם יכול לשאוב מלמעלה את הכוחות, את האור הגנוז הזה שנשאר לצדיקים, אפשר לקחת אותו לעכשיו. הבעל שם דור אומר, האור הגנוז שנעזור לצדיקים, איפה? אומר הבעל שם דור בתורה הקדושה, אתה לומד באמת ונמנע מהרע וחותך מהרע, יש לך סייעת ונשמעים ואתה מצליח. סיכמתי וסיימתי. מי שמביא לעצמו את הניסיונות הוא דפוק, אפיקורס מפגר. לא נורמלי, טמבל,
אבא, יש גורסים בלי תת? שאין לך תלונות והקודש בוכו. שבוכו כולו טוב. דרך הטוב להטיב. הוא לא נותן לאדם ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו, אבל כשאדם מביא לעצמו ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו, הקודש בוכו הוא לא מתערב לו, כי הבא לתאמה, פותחים לו. הבא לתאר, מסיים בידו, והבא לתאמה, פותחים לו. אבל גם מי שנפל, אומר הזוהר בשם רב נתן, מסיים אותו לשמות הצדיקים. מי מסיים אותו שבס? שבס רביס, יש לה כוח, אדם שנפל, להרים אותו למעלה. לכן רבי דבר אליי, רבי דבר אליי, יהודה זה לשון יהודי. יהודה אומר, בר, בני, מגיע שבס, אליי, תדלה. רבי יהודה בר אליי, יהודה אומר, בר, בני, בריא. אליי, אני בוכה עליך, שבס מגיע, הציציות זה שמירת העיניים, כמו שהגמרא מספרת בוכה במדלת הצדיק, על החסיד שנפלו הציציות. תעמוד לשמירת העיניים, אל תפחד, אני אתפלל עליך, דמעות רותחות אני זורק עליך. רבי יהודה אומר לנו, בר, אליי, אני מעלה אותך, אני תתפלל, תתפלל, תתנתק מזה כבר, תצא מהטומאה הזאת כבר, די, זה לא אתה, אתה לא מבין. שאין בך יזכה את כולנו רבי ישראל. להתקדש ולהתאר מפגישת שבת, אור אמרות ללמוד ולמד, שבוע עשה לכן לרצה לך, אמרות ללמוד ולמד, שבוע עשה לך, אמרות ללמוד ולמד, שבוע עשה לך, מה לדעות של אמרות, שבוע עשה לך, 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 שב